יש שידור ושיעור ושקלול לשידור. יש שידור חי ושידור חי בחצי. יש מישהו בבית? נחכה שיעור ליל שישי, שיעלו ויבואו כל מי שצריך להגיע. נקדיש את השיעור ליוחאי היקר, שהסבא רבא שלו נפטר, שם יעקב אסרף, תנוחמו מן השמיים. נקדיש את השיעור לעילוי נשמתו, וגם לכבוד היום הולדת של נורית בת רחל, שהשיעור יהיה מוקדש למזל טוב, ליום הולדתה ולהצלחתה בכל הדברים וכל העניינים. ולמי עוד, אם יש לכם אנשים שזקוקים לברכות, או יש להם גם סבתא של רגינה היקרה, אז גם כן, שזה בתוך החודש, אז גם כן לעילוי נשמתה. ולהצלחת כל החברים, לכל האנשים, לעם ישראל כולו, שיהיה שיעור. אתם יודעים ששיעור זה כמות, בעברית שיעור זה כמות. רואים שיעור שעורים, שיעור אבנים, שיעור... אז שיעור זה קודם כל כמות, זה קנה מידה. אז שרק שנהיה ככה בעניינים, בתוך ה... איפה רבי חיים, לא רואים אותו, למה לא רואים אותו? איפה רבי? אז נחכה שיבואו ויעלו ויגיעו ויהיו איתנו בעזרת השם, מי שצריך להיות. טוב, אז אנחנו כבר כמה ימים לא עלינו, אנחנו עסוקים מעל הראש בשביל עם ישראל. משתדל לעלות כמה שיותר חומרים, כמה שיותר דברים, שתהיו מעודכנים, לא עוזב אתכם לרגע. ומעלה ומעלה כל בוקר, מ-6 בבוקר עד שעה 9, אני רק מחפש מה לא אמרנו, או מה כבר לא עשינו, או מה כבר לא, או איפה לא נגענו, אבל כשאתה מגיע לסיכום הסופי. והסיכום הסופי אומר ככה, יש הרבה אנשים שהם אלופים בלמלא טופס, טופס זה אותיות פוסט, שכל התכלית שלהם בחיים, והם קוראים לעצמם, בעוד שהם הם נקראים ערים. ערים למה? למה הם בדיוק ערים? הרי, אתה יודע, בן אדם שרוצים לקחת לו משהו, או מתכננים עליו לאור היום, אז הוא קם ועושה משהו. זאת אומרת, זה שהוא יודע, הוא כבר במצב של רמת ידיעה, שמתנכלים לו, או שרוצים לעשות לו משהו, מה זה ההגדרה הזאת ער? זה גם חלק מהפלגמטיות הזאת המטורפת שעשו לאנשים בהנדסה מוחית, אז תדעו. כל האנשים, הנה, ששמואל היקר, שיהיה לך השיעור לרפואתך בעזרת השם, יהיה לך רפואה שלמה, הצלחה בכל העניינים שלך לשמואל היקר. אז תדעו, שאנחנו בעזרת השם, הנה אסתר, שיהיה להצלחתך השיעור, להצלחת שלום בית, הצלחה ושמחה וישועה, הצלחת הילדים, אותו דבר לאברהם גואל ולכל מי שעולה ובא ומגיע, יברך אתכם השם, את כל האנשים היקרים שעוזרים ותומכים, ותדעו ששקל לשקל, אגורה לאגורה, הופכים בסוף לסכום שהצלחנו, ברוך השם, איכשהו למצוא מקום, ועכשיו להתחיל שיהיה לנו, יהיה לכם, יהיה לכל עם ישראל, איזושהי התחלה על כל החלום הזה שאנחנו כבר שנתיים מנסים להגשים. אז בעזרת השם, שיהיו בשורות טובות לכולם ולכל האנשים שזקוקים, כל מי שצריכה, צריך, חייב, בכל תחום, בכל העניינים, שיהיה שיעור להצלחתם ולהצלחת כל עם ישראל. טוב, אז
אני רוצה לגוע בכמה דברים. התחלתי לגוע בדבר הזה שנקרא אנשים ערים. איש ער, או זה הגדרה שקפצה פה בתוך הטמטמת חוגרת שובקת הורסת של גם של כל הצופים. הרי אם היה להם שכל, הם היו מחפשים להתאחד, לא? כי אתה לבד, מה הוא עושה? ואדם כותב, יושב, כותב טופס. טופס זה אותיות פוסט. זה לא סתם, הוא ממלא טופס. בפיסטוק, הם יודעים עליו הכל, יש תוכנה בינארית שעל כל אחד שהוא ער, חושב שהוא ער, יודעים עליו הכל. מה הם עושים? גם לי, כל אנשים שנמצאים בזה, מה הם עושים? הם קודם כל מבטלים לך את יכולת השיתוף, נגיד ברשת, רשת זה מלכודת. אז הם לא נותנים לך לשתף. זאת אומרת, אתה, רוב האנשים לא מקבלים צלצול התראה. אני צריך שעה לפני השידור לשלוח לאנשים בוואטסאפ, או ולהגיד להם, תראו, יש שידור, כי הפיסטוק לא אומר שיש שידור. אז תבינו רגע שהפיסטוק זה שהוא, אנשים שממלאים טופס, את אותו פוסט שהם רושמים, שיכול בומבסטי ולהוראות כמה דברים קורים, וכמה כולם אשמים, וכמה הממשל הורג אותנו, וכמה חיילים מתים, וכל הסיפור הזה. אבל מה הולך? כמה יראו את הפוסט הזה, את הטופס? במקרה הטוב 30. במקרה הכי טוב, 60, 70. הם לא ייתנו לך יותר. אתה מוגבל. זאת אומרת, ואותם 60, 50, 30, זה אותם אנשים. אז רגע, את או אתה חושב שאתה עכשיו מילית טופס, רשמת פוסט, שהממשל הוריג אותנו וזה הגיע, והגיעו מים עד נפש, וכל הברברת הזאת. אני קורא לזה, המצאתי לשם, תפססת. יש מרוב שזה פספסת, לפספסת זה כאילו שהעניין של, מרוב שיש ברברת ויש פספסת, מה זה הפספסת? זה תפססת, זה לא תופסים. כל מי שממלא או ממלא את ה... הנה גם סיגל הגיע, שוחת היקרה, שיהיה רפואתך, רפואה שלמה, שהשיעור יהיה להצלחת עם ישראל ותוכם גם לכל מי שצריך בו ישועה אישית. בקיצור, אז ממלאים טופס, אז נגיד שיש 1,000 כאלה, נגיד שיש 2,000 כאלה, 10 מיליון איש, 1,000 שיודעים מה קורה, מתוך 1,000 אולי 5 יודעים מה קורה, אולי. זאת אומרת, 1,000 יודעים שמשהו קורה. עכשיו, מתוך 5, מתוך 1,000, בוא נגיד שיש, אני הגזמתי 10,000, 30,000 שיודעים. אבל כל אחד נמצא בגבול הקונספירציה או תיאוריית הקונספירציה, זאת אומרת, כבדות מוחין, שהוא עצמו לא מאמין למה שהוא אומר. אותו אחד שממלא טופס, או ממלאת. זאת אומרת, הבילוי ברשת הוא מתשון להתבלות. אם אתה או את חושבת שאתם יכולים בזה שאתם תגיבו, בתפסים או במילוי טופס, אז שום דבר לא יקרה. בעולם הזה זה עולם שנקרא עולם העשייה. בעולם העשייה כתוב, כשהשם ברא את העולם, כתוב, אשר ברא אלוהים, מה הוא ממשיך? לעשות. את כל מה שהוא ברא, את כל הסיטואציות הכי מביכות, הכי מעצבנות, הכי דברים שקורים לכל אחד ואחת בחיים, הוא ברא אותם בשביל שאת או אתה או אתם תעשו. אין פה עולם שמתנהל מעצמו, ממש לא. כתוב שאין חדש תחת השמש. זאת אומרת, ומה שהיה הוא שיהיה. ככה קובע שלמה המלך שקיבל את כל החוכמה. אבל הוא ציין מתחת השמש. מעל השמש יש כל הזמן חדש, כי הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. זאת אומרת שבתוכניות של בורא עולם יש חדש. פה, בתחת השמש, אין חדש. וכל מה שאתם רואים כבר היה, או שנמצא, או שצריך לחפש אותו ותמצא אותו, כי הוא קיים. אומר דוד המלך בתהילים, אשא עיניי, כשאני במצוקה, או בכלל בשאלה הקיומית הראשונית שלי, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי.
ואז כשאתה אומר מאין, יש דבר כזה שאנשים חושבים שאותו נאסא, אותו גוף שמתעתע בנו, שהוא השקרן הכי גדול בעולם, המחשף הכי גדול בעולם, והוא אומר לך שיש חלל. כשאתה אומר עידן החלל, עולם החלל, תדע שאתה בעצם כופר בעיקר, בעיקר של בבריאה עצמה. למה אתה כופר? בעצם הוא אומר שיש חלל, ויש אנשים שהולכים לאוניברסיטה ומאמינים שיש חלל. אז כתוב שאין בעולם, אצל הבורא, אין, הוא לא ישיר חלל בעולם, כי אין מקום שהוא לא נמצא בו. זאת אומרת, אין מקום כזה שנקרא בשפתם ריק, ריק, אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא נמצא ופועל, ונמצא בכל מקום ומקום, בכל אתר ואתר, ואין מקום שהוא ריק ממנו, זאת אומרת, אין דבר כזה חלל בעולם. אז גם לך, לברוך היקר, שיהיה השיעור בלעילוי נשמת, הסבא היקר, מלכם אברהם, בטח, בטח, נעשה לו הקדשה, שהשיעור יהיה לרחמים, לגאולה ולעילוי נשמתו היקרה. אם יש לו נכד שהולך בדרכו, ואנחנו רואים את הנכד, אנחנו יודעים מי הסבא. שתהיה הזכויות שיש לנכד, יאירו לו את האור בשמיים, בעזרת השם, לברוך וורקן היקר. עכשיו תראו, אז התחלנו לדבר שכל מה שקורה בעולם, אין דבר כזה ריק. אין דבר כזה שהמדע אומר לך, יש לך דבר כזה שנקרא ריק, שקר. כי כשכתוב, אומר דוד המלך בתהילים, אשא עיניי להרים מאין יבוא עזרי, כאילו בפשט אתם חושבים, מי שאומר שהמילה עין כאילו מאין, מאיפה? מאיכן יבוא עזרי? זה התשובה שמישהו חושב שהיא רצינית. אז שתדעו, עין זה שם של מקום, ששם השם נמצא, רק אתה לא רואה אותו. שולח משה את המרגלים ושואל אותם שאלה, האם יש בעץ או עין? איזה מין שאלה הזאת? יש מקום או ארץ שאין בה עצים? זאת אומרת, זה בפשט. עכשיו, או עין, מה זאת אומרת, אין בה כלום? אז לא. אז, עין זה מקור, עין א' י' נ', מה שנקרא או אין או עין. זאת אומרת, זה כן מקום שמשם, מהזה שהוא מוסתר, ואתה לא יודע כי אתה לא רואה אותו, משם תקום לך או לך העזרה. מאין יבוא עזרי? מהמצב הזה שאתה חושב שהוא לא נמצא, אז הוא כן נמצא. בהסתרה שבתוך ההסתרה. שואלים, אני רואה את ה... מדי פעם אני מסתכל ברשתות, אני נמנע להסתכל ברשתות, אבל זה לפעמים לוקח אותך נגד רצונך, ובשביל שתראה ותלמד את הלכי הרוח של כל אלה שנמצאים ברשתות. והם לאו דווקא מוארים, יש לך אנשים שחיים בימי הולדת ובימי... ולנסוע לדובאי, ואיזה נופש לעשות, ואיזה הוגה לייצר. זאת אומרת, זה רוב מה שקורה. כאילו מתעלמים... התעלמות מוחלטת מהמצב שקורה בשטח. זה לא חדש, כי זה סוג של הנדסת תודעה והרדמה כללית. אז לאן אנחנו, כשאתה אומר, כשיש נאסא חקר החלל, אז הוא בעצם חוקר את בורא עולם. כי החלל, אנחנו קוראים היום חלל, לא עלינו, לחייל שנרצח שם בעזה או בכל מקום שהרגו אותו. החיילים נקראים, אחרי שהם נופלים, נקראים חללים. זאת אומרת, השם שהודבק להם, זה מתוך, גם כמו זאת תורה, על, איך נפלו גיבורים על במותיך חלל, בקינה. אז זאת אומרת, אז על במותיך חלל, אז באז נתפס השם הזה, איך הגיבורים שנפלו על במותיך חלל, אז הם נקראים חללים בעברית, ו... יש לזה פירושים, אבל לא, זה לא שיעור כרגע, זה לא רוצה לעצור על זה. אבל מבחינה רעיונית, הסיפור הזה של אותם אנשים שנרצחו, החיילים, הם הגיבורים, והם אלו
נקראים חללים, ואי אפשר לחקור את החלל. זאת אומרת, אתם יודעים שהעליתי כמה סרטים, העליתי את זה גם בעבר, עכשיו הצלחתי לקבל עוד פעם סרט, שהלוויינים הם לא קיימים באמת, כאילו מבחינת שהם סובבים סביב הגלובוס, אותם לוויינים קיימים, אבל במרחק כמו של מטוס ש... מה שנקרא דואג גבוה בכמה קילומטרים מעלינו. לא כל כך רחוק, הלוויינים נמצאים במרחק קרוב אלינו. ושתדעו שעשו את הסגר, בדרך כלל בעולם הם מעלים אותם במקומות נידחים, מדבריות, אנטרקטיקה, שם הם מעלים וזה תופס את זה בלולי אליום. אליום זה גז שהוא עולה לגבעים, זאת אומרת, בגובה מסוים הוא יתפוצץ בעצמו, לכן הוא מוגבל להגיע לגובה של 10-15 קילומטר מהקרקע וזהו. פה בישראל אנחנו מפוצצים בכאלה, מפוצצים בבלוני אליום כאלה ובאותם, מה שהם קוראים לזה לוויינים, אבל לא, שתדעו, זה לא הלוויינים שמכרו לנו בנאסה. הם לא סובבים את כדור הארץ 24/7, הם לא סובבים, הם לא רואים, זאת אומרת, הם רואים, אבל זה כמו כדור פורח שהגיע לגובה, כי אי אפשר, לפי הזוהר הקדוש, לפי כל תורת הקבלה והסוד, לא ניתן לצאת יותר מגובה מסוים, כי יש פה בין 7-10 רקיעים מעלינו. וכל רקיע ורקיע, המרחק של זמן שנות חיי אדם הוא מעל 500 שנה. זאת אומרת שאם מישהו היה חושב שהוא יצא מהרקיעה, אז הוא צריך לחיות לפחות 500 שנה. ומכיוון שאין כאלו בנמצא, אז אף אחד לא יצא מהרקיעה הראשון, שלא נדבר על השני, שלישי, רביעי. עכשיו, יש כאלה שהם נקראים זה אותו הקבל, אותו דור הפלגה, שזה בעצם נמצא פה בפרשה שנקראת בלק. תכף נדבר עליה, כי היא קשורה כל הזמן למצב של כולנו, ותכף אני אגע בזה. כאמרתי, כתבתי בהתחלה לעילוי נשמתו של סבא רבא שנקרא יעקב, של יוחאי אביטן. אני העליתי כבר בתחילת השיעור את כל האנשים שצריכים, גם יש את הסבתא של רגינה, שנפטרה לפני שבוע, ויש את יום הולדת של נורית בת רחל, ויש, וכל מי שזה, אתם יכולים לעלות פה, אבל כדאי שלא נעצור את רצף השיעור על זה, ותשאירו את זה לסוף, או ששיעור יקרה לעילוי נשמתה, ואני מראש מכוון על כל אחד ואחת מכם, כל אחד לפי צורכו וצרכיו, כל מעשיו, ככה היה רבי ומורי, רבי חיים כהן, בן בלנקה, החלבן הקדוש, היה יושב בשיעור, הוא אומר, אל תבואו לבקש ברכות. אני מכוון על כולכם. אז אני פונה לבורא עולם ואומר לו, אבא שם לשמיים, יש פה אנשים יקרים, אנשים שנותנים מדמם, נותנים מזמנם, מאמינים בך, יודעים שאפשר לעשות שינוי. ואותם קובץ אנשים, כמו שהם נותנים מדם ליבם, מהמעשרותיהם, מנשמתם, וקושי רב, ממש בקושי רב. אלו, אבל ינצחו, אלו שיהיו בעולם הנצח. וזה שתדעו, אותם אנשים, אותם נשמות גבוהות, כל אחד במקומו ובעניינו. אז אמרתי, אני מברך מראש, מבקש מבורא עולם, שלכל אחד ואחת, לפי צרכיה, לפי המצב שהוא נמצא בו, או מצב שאין לטוב ואין למוטב, והנה יוחאי היקר, רצינו להקליט איתו שיר, ועכשיו נצטרך לדחות את זה עוד טיפה, אבל הכל עושה השם לטובה, אני אומר לי יוחאי שהוא כאן, אז בקרוב בעזרת השם, עכשיו שהסבא בשמיים, ואתה אומר שהוא נפטר בתאריך של המגיד, אז זכות גדולה בעזרת השם, השם ייתן לכולכם את מה שצריך. טוב,
אז בוא נחזור רגע למצב של בו אנחנו נמצאים, או המצב של עם מה או עם מי אנחנו מתמודדים. עכשיו, בתוך, אם אתה או אנחנו רוצים להבין רגע את המצב בו אנחנו בעצם נמצאים, ולעשות איתו איזשהו סדר לפחות בסיסי. אז ככה, כמו שבתורה, יש סיפור של הולדת העם, והתלאות, ואת כל מה שהוא חווה ועובר, עד שהוא מגיע לארץ ישראל. ואחר כך יש נביאים בדרך, יש בניית שני בתי מקדש, יש חורבן של שני בתי מקדש, יש מלחמות, יש גלות, שהיא נראית כלא נפסקת. וכשהגענו לכאן, מאותו קיבוץ גליות, הנשמה מרגישה שהיא שייכת באיזושהי צורה למקום הזה, לארץ ישראל. אבל הבלבול הגדול, ובו אני נוגע בו כרגע, זאת אומרת, הוא מתחיל מתוך, דווקא מהפרשה הזאת, הרי תבינו רגע, כשאומרים פרשה בתורה, אז כשיש פרשה בתורה, שאותו שבוע, אז באותו שבוע ממש בדיוק חוזרת נקודת הזמן ומאירה בדיוק כמו שהיא האירה באותו זמן שהייתה התוצאה של אותו תהליך של התקיים באותה פרשה. זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו נמצאים בכמה ימים לפני י' ז' בתמוז, שכתוב שכל אויביה היא סיגוה בין המצרים. והפרשה הזאת היא סמוכה, או תמיד בדרך כלל יוצאת סמוכה וקרובה, לא רחוקה, פרשת בלק. ואני אסביר לכם עכשיו מה פרשת בלק קשורה בכלל לענייננו היום, ותראו כמה שזה הכל נמצא ברגע זה. עכשיו, ידוע שעכשיו מי' ז' בתמוז, שאנחנו פותחים אותו בצום, ועד בערך י' א' באב, עם ישראל, התקופה הזאת, היא בכלל חודש תמוז, נמסר לידיו של השטן. אחד משמותיו של השטן הוא גם עשיו. אז זאת אומרת, אנחנו נמצאים בשליטת השטן, ולא צריך להיות חכם בשביל לראות את זה שאנחנו נמצאים שם. לכן, את כל המלחמות, אם הם מתכננים, ואת כל הצרות, ואת כל הבעיות, הם ישירו את זה לתאריכים האלה, שבי"ז, שפה הולך ומתמעט המזל של עם ישראל, לדעתם, כי הקדוש ברוך הוא הראה לבלק שהוא לא זוהם, כשהוא מחליט שהוא לא, יש רגע בעולם, רגע אחד, שמה יש ברגע הזה? שהשם כאילו כועס, וכשהוא כועס, על מי הוא כועס? על העם שלו, שלא מתעורר, שלא, אז הרגע הזה נמצא במיוחד בתקופה הזאת, ואותו אחד שקוראים לו בלעם, ואותו אחד שקוראים לו בלק, שני מחשפי על, שבכישוף בלק יותר חזק וגבוה מבלעם. ושתדעו לכם, הבלק הוא הקלומינצים. הקלומינצים אלה האפיפיור השחור וכל הריארכיה שמשתלשלת עד שהיא יורדת לבבונים בכלוב. כל אלו מאותה תקופה של השבתאות עם הרשימה וכל אלה, זאת אומרת, מערוצי ילדים וכל אלה, הם שהם ראשי המשפחות העשירות, איך שתרצו לקרוא לזה, אבל חייבים, אם לא נדע ולא נבין את יסודות הכישוף ואיך הם פועלים, לא נדע גם להתגונן מהם. ואף שאף רב, אף אחד לא מדבר בעולם הזה על יסודות הכישוף של בלק ובלעם, ועל הדבר החמור, ולי ניתנה הזכות הבלעדית בעולם לדבר על זה, אבל מנגד, הקדוש ברוך הוא בינתיים לא, זאת אומרת, נותן לנו לקיים, אבל בינתיים לא מגיעים לזה לעומת זה עשה הבורא. זאת אומרת, בשיעור כזה, אם היו שומעים אותו לפחות מיליון איש, מיליון איש היו יכולים להחכים, לפתוח את הלב, אפילו לחשוב על זה בלילה, כי יש נקודה כזאת שפותחת ומאירה את הנשמה ואת הלבבות להבין את
היציאה הזאת מהכישוף הגדול הזה. עכשיו תראו, הרי כשאתם הולכים, אני נוגע בכמה דברים, שאנחנו, כל אלה שפה בשידורים, או כל אלה, הרי איפה התחנכנו? התחנכנו מי בבית ספר יסודי, מי בישיבה, מי בבית יעקב, מי לא משנה איפה, מי שהתחנך, כולם כפופים, כולל הישיבות, כפופים לאותם יצורים שקובעים לנו את סדר היום, הם שהקימו את המנידה הזאת, הם שבעצם אחראים על כל מה שקורה לנו. אין כפרט, אין כיחיד, אין כרבים ואין כעם. אנחנו לא מודעים לזה, אבל כדאי שניתן לזה את הדעת. אז עכשיו, אותו, למה הם קוראים לעצמם בעצם הקבל? הם נקראים קבל. תהפכו את האותיות של קבל, זה בלק. בלק, מי הוא בלק? מחשף על. שיש לו קשר לעם ישראל, אבל הוא מונע את הקשר הזה. הוא היה, זאת אומרת, דווקא ממנו, כי הקדוש ברוך הוא, דווקא לרשעים שברשעים, למקומות הכי נידחים, דווקא דרכם הוא מביא את המשיח. זאת אומרת, הניצוץ הראשון של המשיח נמצא אצל תמר ויהודה. הוא כמובן שזה מתחיל מ... שליחה רגע. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עושים כישופים מרחוק, אתם רואים, שלא ידעו. אז ככה. אותו אותו קבל, אותו בלק, הוא בעצם המשך של שושלת ששם מסתתרת נשמת המשיח בכל הדורות שעברו, ומשום מה הם מוצפנים בתוך הלוע של הנחש עצמו. מתחיל להתברר בתמר ובניו של יהודה. אחר כך ממשיך בכל מיני נקודות בדרך, בסדום, במקום הכי נורא בעולם. ואז כשבא כן, על ברכת החמור. אבל לא, פה כדאי שנבין רגע, כי בגלל שהקדוש ברוך הוא עשה זה לעומת זה, אני פשוט עונה לברוך הוא בכלל. כמו שהוא שם את משה רבנו, שהוא באמת פה אל פה אדבר בו, וזה לעומת זה, זה התחייבות. זאת אומרת, הוא היה חייב לצאת לגויים באותו סדר גודל של משה. זאת אומרת, שהוא אמנם לא דיבר איתו פה אל פה, למרות שיש דיבור, הרי כשהמפגש הזה עם האתון, והאתון המדברת, או שהוא בא אליו בחלום, זאת אומרת, רואים שיש אינטראקציה, יש קשר, יש התייחדות לאותו נביא, אותו בלעם, ולא לזלזל בו בכלל. עם כל הסיפור של החמור, לא לזלזל בו, כי הוא חי בועט ונושך עד הרגע הזה. הנה הגיע אסי, שיהיה שיעור גם פה להצלחת נישואיך, ובעזרת השם שתזמין אותנו לברית, בתור סנדק. בקיצור, אז המשיח בעצם מוסתר, כל פעם בתוך שיא התומה, שם הוא מוסתר. ובעצם אצל אותו בלק, אחר כך הנכד שלו זה נקרא עגלון, ואז יש את רות המואביה, שכל אלה יוצאים, רות ועורפה, שבקיצור כל הסיפור שם, אבל ש... בעצם משם מתגלגל משיח דוד המלך.
עכשיו. אז אנחנו צריכים להבין שגם בתוך החושך הכי חשוך בעולם, שם מסתתר המשיח. עכשיו, מה מיוחד בפרשה הזאת, ולמה היא קשורה לרגע הזה שאנחנו מדברים? שימו לב. בלק, אמרנו שזה אותיות קבל, וזה אותיות הקבלה. ויחד איתו זה בלעם. בלעם של היום, זה אותו אחד שאני קורא לו, בלעם הזגג. אותו בל גייטס. זה הבלעם של היום, לא להתבלבל. הוא בעצם מבצע דברו של אותו בלעם, והבלק של היום זה אותו ארגון שיש לו ראש, אתה רק לא מכיר אותו, שקוראים לו קבל. טוב, אז אנחנו מפה יוצאים למדים, שבעצם אפשר להכיר את האויב של כולנו. לא תקרא עליו בטלוויזיה, לא תשמע עליו בחדשות, לא תדע עליו לעולם, אלא אם תיכנס לשיעורים האלה של חיים עיקר, ותפיצו אותם ותעשו שיתופים. וגם, כמו שבת שבע מעלה, תעבירו תרומות כמה שיותר ומעשרות, במיוחד בעת הזו, שהזמן הולך וסוגר עלינו, וזאת המחאה שלכם. כשאתם לא יכולים למחות, או להגיש בגץ, או לעשות שידור, או לצאת נגדם, או לפרסם, אז אתה, ברגע שאתה תורם, אנחנו עם הכסף שאתם תורמים, עושים את כל הפעולות שזה יגיע להרבה מאוד אנשים. קונים זמנים, קונים שידורים, קונים, לא לפרט עכשיו, אבל שתבינו שהכל זה תוצאה של עלות של כסף. וכמו שאומרים לפני פורים, הקדימו שקליכם לשקליו. הם, הבלק של היום, פוגע בנו בכסף. יש לו, הוא מדפיס את הכסף, יש לו אינסוף של כסף, ובזה הוא נלחם בכם. כל האנשים שסביבכם, כולל אתם, כולל כולם, בלי כסף, אתה לא שווה כלום בעולם. ואם אתה לא שווה כלום, הם יודעים את זה, הם נותנים לך לרוץ אחרי הכסף כל הזמן. הם משתיקים אותך, מרדימים אותך בביטוח, בידוח לאומי, בכל אלה, פשוט להשתיק אותך, שתוכל לתת להם להמשיך לעבוד. כך, תקנה לך לחם בצים מועלים, מים, תשלם משכנתה או שכירות, עזוב אותנו, אנחנו נותנים לך, ותן לנו להמשיך להרוס את העולם. אז אנחנו צריכים להקדים שקליכם לשקליו. אז כל מי שתורם או תורמת או מעשרת, צריכים לעשר, וכמה שיותר, כמובן ממה שאתם מרוויחים, זה מעשר, זה עשירי. ואז עם זה, תדעו לכם, אם אני מוחה, זה בשבילכם, אתם מקיימים, כל אלה שתורמים ותרומות ונותנים, שהשם ישמור אתכם, יברך אתכם, יחזק אתכם ויצליח אתכם. כל התרומות האלה, כל הפעולות מחאה שאנחנו עושים, נזקפת לזכותכם. כאילו, אתה לא ישאלו אותך איך לא מחית, על זכר המלאק, או על המלאק בכלל. אז לכן מה שבת שבע פה מפרסמת את בבקשה להעביר את המעשרות ואת התרומות. ובזה תבורכו אותו. אני חוזר לעניין הזה של של להבין רגע את התמונת מצב, ופה תפתחו ותחזיקו ראש בלי שאלות, אחר כך יהיה זמן לשאלות. בואו נרוץ עם זה. בפרשה הזאת של אותו שבוע, זאת אומרת, יש בתוך הפרשות בתורה, יש כאן הולדת העולם, איך העולם בעצם מתגלגל ומגיע להיום, ואחר כך בתוך הולדת העולם יש הולדת עם ישראל, כי כל התורה בעצם מתעסקת מקצה לקצה, משה רבנו, שהוא כותב את התורה. זאת אומרת, הקצה הראשון מתחיל באדם הראשון, קין ואבל, נוח, ומשם לדור הפלגה, דור מבול, דור הפלגה, ומשם כל הסיפור שלו, ושם ישר מגיעים לאבות הקדושים, כי מעשה אבות סימן לבנים. כל מה שעשו והקימו את הדרך ואת התשתית, מה שנקרא אברהם, יצחק ויעקב, ואחר כך 12 שבטים, זאת אומרת, זאת הדרך שאחר כך מתווים לעם, ואחר כך
בעצם עוברים את השאלות, את הוויכוחים, את המחלוקות, את השמות, יציאת המצרים, איך יוצאים מהמצרים, מי זה המעכב את כל העניין, מה התפקיד שלו בעולם, שמות, ויקרא במדבר דברים. כולם עוסקים פה בלימוד. עכשיו, יש פרשה אחת, שהיא בכלל לא קשורה לשום דבר מכל מה שאנחנו יודעים שנמצא בסבב התורה. בפרשה הזאת לא מוזכר משה. עם ישראל מוזכרים רק כנשוא כללה. יש פה סיפור על שני מחשפי על. ופה אנחנו עכשיו פותחים פתח לשיעור בכישוף ותחזיקו ראש. פה אתה לומד, הרי תראו, אתה היית ילד, כל אחד מאיתנו, הייתה ילדה, היית ילד, הלכת לגן, עברת את המסלול של הקלומינצים להיות נשלט כל ימי חייך, צייטן, בתוך ריבועים של ריבועים, תקבל זריקות, ההורים שלך יוביל אותך לתלם, אתה מאמין להורים שלך, אתה מאמין למסגרות, אתה מאמין לכל מה שסביבך, עד שיום אחד אולי העסק הזה מתפוצץ לחלק מהאנשים, ומבינים שבעצם יש סרט כזה שנקרא המופע של טרומן, שבעצם מבינים שהמופע של טרומן זה אותו סרט, זה החיים של כל אחד ואחת מאיתנו, רק לא ידענו שאנחנו כוכבים של איזשהו סרט. עכשיו, ופה תחזיקו ראש. באותה פרשה, בפרשה הזאת, בעצם נתלשת מהתורה לא שייכת. וכשאנחנו היינו באותה מסגרות, לא בשלום כיתה א', לא בשלום ילדי הגן, לא בשלום כיתה ח', לא בשלום כל המסדרים או הסדרים של המלומדים והלימודים, יש, גם פה ישיחו לך את הדעת, לך תלמד רפואה, לך תלמד עריכת דין, לך תלמד את כל נושאי יוון, לך אפילו תהיה דיין בבית הדין לחרטטות, ולך תהיה כל מה שאתה, והכל במסווה, בהסחת דעת, מבריחה מהאמת, כי אף אחד לא יודע מהי האמת. ופה, בגלל שהחסירו מאיתנו את האמת, ובחוסר יכולת הידיעה, הפשוטה, לא מדבר על ידיעה מעמיקה. הידיעה הפשוטה שלא כולם מבינים. הרי אם יש בתורת ישראל, ואנחנו כאן כולם מקיימי ויוצאי תורת ישראל, כתוב לך בפירוש בתורה כחלק מתרי"ג מצוות, למשל דוגמה, מכשפה לא תחיה. זאת אומרת, רגע, למה אין שיעור בישיבות, שיעורים, סדרת שיעורים, למה אין ספרים כמו שיש בבא מציאה, כמו שיש מסכת נידה, למה אין מסכת כשפים? זה בכוונה אין, שלא תחשבו שאין. מעלים עם אותה. מי? הקבל, הבלק, שהיום שולט בעולם. ובילם. פשוט מעלימים, זאת אומרת, יש, היה צריכה להיות מסכת שבתורת הקבלה היהודית, שגם היא נעדרת בעין, וגם אותה כבשו, לא סתם קבל, בלה, קבלה, כולם אותם אותיות. עכשיו, תבינו, ופה הכל קשור והכל חייב שירד בתודעה. מכיוון שאין סדנת כישוף, מכיוון שאין שיעור כמו שיש בבית ספר יסודי, חשבון, גיאומטריה, תנ״ך, עברית, ספרות, היסטוריה, גיאוגרפיה, היה צריך להיות שיעור כישוף. אין. כי אם אתה לא יודע להתעסק בכישוף, אז מקשפים אותך, אתה מאופנת, מחושף, כל חייך. תגמור את ה-120, 70, 80 שנה שלך בכישוף. ואתה בכלל לא מודע. הרי כשאומרים עין הרע, כשבא אליהו הנביא ועושה סיבוב עם מתן הקדוש, ואומר לו, תשמע, בבית הקברות, 99, זאת אומרת, מכל ה-100,000 שקבורים פה, רק אחד מת מוות של חובה, בשל את
חטאו של חטא אדם הראשון. כל השאר מתו מעין הרע. אז רגע, מה זה מתו מעין הרע? אתה חייב להבין שעין הרע זה חלק יסודי בכישוף. זה שאנשים מצלמים עין או עין לציון צופיה או מראים פירמידה, זה סתם התעסקות בתפל. כי אם אתה לא מבין מהי מהות העין ומה התפקיד שלה בחלק מהכישוף, אז זה עובד עליך גם אם אתה קורא לעצמך שאתה אולי איזשהו ער וכותבת או כותב תופסים כל ימי חייך, ואתה קורא לעצמך מואר. אז תדעו, שכל אלו שנמצאים ברשתות החברתיות, כולם בלי יוצא מן הכלל, עד הנקודה הזאת שמדברת איתכם, אף אחד לא באמת יודע מה קורה. וכל אחד שלא מזכיר את שם בורא עולם, שייך לממסד. אומרים על חיים עיקר שהוא ממסדי, כל מיני דברים מגילים, שאני לוקח את זה שכל אחד כזה שמדבר עליי, אין בפנים, והם אומרים לך את זה בפנים, ואין מאחורי הגב, אז תדע, כשאורך בפנים, אז אתה באותו ביזיון שמבזים אותך, אתה מקבל כוח עצום, אתה יכול לברך, אתה יכול לבקש משאלות ולקבל אותם, אז אני בסך הכל נהנה מהעין הרע שלהם, זאת אומרת, כשאני מאתר אותם. אבל יש כאלה שיכולים לקלל אותך בסתר, בלי שעשית להם כלום, אתה רק מציל אותם. לסנוע אותך לא, על כלום, זה נקרא אותה שנאת חינם, אבל זה לא בגלל שזה שנאת חינם, זה בגלל שהם מודעים לכוח, והשטן והכישוף שפועל עליהם מכריח אותם לצאת נגדי. הרי תדעו לכם, אתם רוצים לדעת מי ממסדי ומי לא, בתוך השדרנים, אני אומר לכם חד וחלק, מי שלא מזכיר את בורא עולם, כל שיעור וכל שידור ובכל רגע שלו, הוא שייך לממסד בצורה ישירה או עקיפה. אז הממסד יודע את מה שחיים אומר, אז הוא שותל מחופשים. ואז הוא יכול להיות עם זקן עד הברכיים, והוא יגיד לך, העולם שטוח והעולם מתוח. ואז, זאת אומרת, הוא בעצם פיקפק, ואז הוא מוכיח לך שכל העניין שלו עם הזקן והכובע זה גם שקר. טוב, אז עכשיו נחזור רגע למצב הזה שבו, אז לכן אמרתי, חייבים לעשות את הקדימון הזה, שאילו באמת היו אנשים שרוצים או לשנות, או, אז הם קודם כל היו באים, ואומרים לך, תשמע, בוא נתאחד, אנחנו כביכול על אותה מטרה. אז אם הוא לא בא להתאחד איתך, זאת אומרת שיש לו גאווה. ואם יש לו גאווה, אומר הקדוש ברוך הוא דרך דוד המלך, שכל בעלי גאווה לא יעמדו נגד עיניי. אותו לא אוכל, אני לא יכול לסבול בעלי גאווה. הקדוש ברוך הוא לא סובל את הגאווה. וכשהוא כבר לוקח נביא, הוא לוקח את משה רבנו והוא מעיד עליו, למה לקחתי אותו? כי הוא האיש הכי ענב ושפל בעולם. שפל מבחינת הגובה שהוא יורד למטה למטה. עכשיו. בקיצור, אז הדברים... הם, אני אומר גם לברוך, אנשים שמדברים שרה, זה לא רק שאתה אומר שליח החלבן. אתה יודע, אמר לי מישהו שהוא גדל, באמת מישהו שהגיע להר ציון, ובאמת עשה את המסע הזה להר ציון, לדקות חיכה לו מישהו, אמר לי, תשמע, אני ראיתי את השיעורים שלך, נתקלתי בהם לפתע פתאום, והוא אמר לי את המילים האלה, הוא אומר, תראה, אני למדתי בפורת יוסף, זאת אומרת, הישיבות אחרי זה, למדתי על הברכיים של הרב מרדכי שרעבי. זאת אומרת, תדעו שכשאומרים קבלה, אפרופו הקבל, ואומרים מקובלים, אז מקובלים
או אנשי קבלה, מעשית אפילו, יש בכל העולם בודדים. אפשר להגיד 10, 5, אולי 20, משהו כזה, ואף אחד לא מכיר אותם. יש לימודי קבלה, הם לא מקובלים, הם לומדי קבלה. יש ישיבת מקובלים, הם לא מקובלים, הם לומדים קבלה. סודות בזוהר, אבל הם לא לומדים קבלה מעשית, הם גם לא מבצעים קבלה מעשית, כי יש איסור גורף לכך, וזאת אחת הבעיות הגדולות שלנו, והפסד כל המערכות שלנו. ואנשים שחיו פה, עכשיו, מה אומר לי אותו אחד? אמרתי, אז הוא אומר, תראה, אני גדלתי שם, גדלתי אצל המקובלים, ואני לא שמעתי, לפחות בזמן שאני חי, או אני גם לא חושב שבמאות שנים האחרונות, שנשמע, או במאה השנים האחרונה, שנשמע דבר כזה, שמישהו שבאמת היה מקובל, לא למד קבלה, מקובל, שליח השם, מלאך השם, צבאות, והוא חיים כהן החלבן, שהגיע למישהו, לביתו, בגופו, ודיבר איתו ונגע בו. עכשיו, תדעו, והוא אומר את זה, הוא אומר, תשמע, אם זה קרה, ואם הוא בא אליך, אתה מבחינתי שליח אמת. וגם הוא אומר עוד דבר, זאת אומרת, שהוא בהבחנה שלו, או אנשים או משהו, דברים שניכרים, יש דבר שנקרא מושג, דברים היוצאים מן הלב, הם גם אלו שנכנסים אל הלב. אדם יכול להיות תיאורטיקן, או מה שנקרא רטוריקן, זאת אומרת, יודע לדבר, יודע למשוך אנשים, אבל הוא לא יכול לקחת את הקדושה שבאדם ולמכור אותה לצד שלישי. הוא לא יכול. אני אומר ששיר ליד, שגם השיעור יהיה להצלחתכם, לכל מה שביקשתם בעזרת השם. להצלחת כל מי שצריך, וגם לכם, להצלחה בבית וכל מה שצריך. והרפואה של הנכדה, של הבת. בקיצור, אז עכשיו תראו. אני אומר, כאילו מבחינתי האישית, כשאני מציג את זה, אני אומר כי ככה אמרו לי להגיד. אמר לי, תגיד, חיים אמר לי, החלבן, תגיד שהחלבן חיים כהן שלח אותך. והם כבר ידעו. זאת אומרת, למי התכוון הם כבר ידעו? הוא אומר, הוא יודע. זאת אומרת, מי שצריך לדעת יודע. אנחנו לא מתעסקים פה, כי אתם יודעים, להגיד דבר כזה, שהוא לא באמת אמת, אוי ואבוי לו לאותו אדם, אוי ואבוי לו, לא צוחק. ולכן פה יש דברים שחייבים למקד אותם ולהבין אותם, גם בצד השני. אז למדנו שאין מקובלים, היום בטוח שכמעט, ואם יש, אתה לא יודע עליהם. לומדי קבלה, ישיבות לקבלה, יש, והלוואי שיהיו הרבה, בכל העולם, אבל זה לא מקובלים. וגם לא כל הבבות למיניהם. עכשיו, בקיצור, העניין הוא בתוך כל העניין שלנו שאנחנו נמצאים בו, אז החסירו, והאמת שהיא נהדרת, כל האמת שהיא נהדרת, זה שאתה לא יודע, את לא יודעת, אנחנו לא מודעים שיש כזה דבר שנקרא כישוף. והכישוף הזה מסתתר במסכים השחורים, אלו שאתם צופים בהם גם כרגע. זאת אומרת, זה טלוויזיות או טמבלוויזיות, בכל מסך מחשב, כל מה שנקרא דיגיטל, וכל מיני שמות מפוצצים, AI, תוכנות על, כל אלו ביחד חברו על מנת להשתלט על בני אדם, וזה נקרא כישוף. עכשיו, כשאתה עכשיו תבוא למול קהל
שלומד במסורת יוון, הרי כל הארץ הזאת, על כל אוניברסיטותיה, מה זה אוניברסיטה? מילה ביוונית. מה ליהודי בבר מינן? עם כיפה ויגיד שם שמה ישראל, מה לך וליוון? אתה מתייוון, ולכן זה מה שקורה פה היום. בתוך גלי הכישוף הבלתי נגמרים, נשאבים אנשים ונשמות טובות לתוך מערכות שבולעות אותם חיים, עד שאתם רואים במתי מעט את הנעשה ופוערים עיניים ולא מאמינים. חייל הרג מחבל, נקרא ומואשם ברצח. זאת אומרת, ואם אתה רואה את זה, לא רועדות לך הידיים והעצבים, אתה לא יהודי בכלל. אתה אפילו לא יכול להתמודד עם הטרפת הזאת שמול העיניים. אבל מי שמבין, הוא יודע שתוך, בתוך כל הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא נמצא, והוא זה שמנסה אותך לראות אם אתה מתייוון, מה שתקרא מתייוון, זה מת ביוד קטנה, ונון סופית, הולך לסוף שלך. אז תדעו לכם, לצערנו הגדול, באותו חורבן בית שני, שעוד לא קם בית שלישי, אתה בתוך החורבן עצמו. כל נשמה שעולה עכשיו לשמיים, ביום הזה, אתמול, עוד שעה, מחר, מחרתיים, לפני שנה, לפני מאה, שואלים אותה את השאלות הקבועות. האם ציפית וחיכית לישועה? מהי? תבינו רגע דבר אחד. מה זה, מה ציפית לישוע? הרי אתם יודעים שאנשים כבר הגיעו למצב של כמעט ייאוש. כי הם מחכים וזה לא קורה. איפה המשיח? תראה כמה אנחנו מדרדרים. תראה כמה כביכול עם ישראל יורד במוסריות. אתה רואה סביבך, ואם אתה נכנסת פנימה ועמוק לשורשיך, הנפש שלך לא יכולה לסבול את זה. זאת אומרת, אבל אתה לא רוצה לקטרג על עם ישראל, אתה אומר, כי זה חלק, זה גם אחד הדברים הקשים, איך אני מלמד זכות בתוך מה שאני רואה? זאת אומרת, אתה רואה עכשיו בחורה, הולכת שלושת רבעי ערומה ברחוב. אז אתה קודם כל תוריד את הראש, ואתה אומר, או שאתה יכולת להגיד לעצמך כגבר, או איזה בחורה נאה, בוא נשתזף או נשזף את העיניים על היופי שלה. מצד שני, אתה יכול להגיד שאתה כבר הגעת לרמה רוחנית, אתה אומר, אתה לא רוצה לקטרג, יש כאלה שיקטרגו, יגידו, מה זה בנות ישראל הולכות ערומות ברחוב, אז מה אתה אומר? אתה מתפלל עליה, מוריד את הראש לרצפה, ואומר, ומרים אחרי זה את הראש לשמיים, בלי להסתכל, ואומר, אבא, אבא שבשמיים, תעשה טובה, תאיר לה, אולי, אולי היא תעשה תשובה, אולי. אולי יש בנות שהיו בשאול תחתיות ועשו תשובה. אז תדעו, ובתוך כל הדברים האלה, באמת מה שאומר לכם, ברוך, תעשו שיתופים, אל תתייחסו למספרים שרשומים פה, תשתפו כל הזמן, כי הפיסטוק ימח שימו ושם זכרו, וכל אלה האצבעות שתשברנה אצבע אחרי אצבע, שמונעות את כל השיבושים שהם עושים לנו פה בשביל שיעלו השידורים האלה. משבשים פה בלי סוף. ואני מאחל להם מה שפנחס עשה לבלעם. בקיצור, אז הדברים האלה של אותה ציפייה לגאולה, זאת אומרת, אתה יכול להתייאש, להגיד, תראה לאן הגענו. תראה את עם ישראל, תראה איזה ראש ממשלה, איזה אנשי ממשלה לוקחים את האויבים, נותנים להם מזון. איפה שמעתם שמרפאים מחבלים, לוקחים אותם לבתי המחלות? איפה שמעתם שהרופא הוא ערבי, הוא האויב שלך? איפה שמעת שאם אתה מרים יד על ערבי, אתה נשם, מחבל, לא סתם ערבי, אתה נשם ברצח? איפה שמעתם שכל מערכת המשפט היא נגדך, בתוך העם שאמור לייצג את בורא עולם? איך זה יכול להיות? אז זאת אומרת, התעוררו רגע. זה יכול להיות, מכיוון שאמרתי שהמציאות שהייתה
בפרשת בלק, או בכל פרשה ופרשה. כל מציאות כזאת מתקיימת באותה שבת וכל השבוע, בדיוק כמו שהיא הייתה אז. עכשיו, רק צריכים להבין, להתבונן ולדעת, שאם אתה הולך עכשיו לבית כנסת בשבת או באמצע השבוע, ואתה עושה הכל במהירות בשביל להחתים כרטיס מצוות אנשים מלומדה, זאת אומרת שאתה חלק מהיוון הזאת. אתה לא מצליח, התפילה שלך לא מגיעה לקצה השפיץ של השנדליר של בית הכנסת, בטח שלא לגג, ובטח שלא לרקיע, ובטח שלא לכיסא הכבוד, לצערי. בשביל זה אנחנו גם נראים ככה, כי התפילות חסומות. אתה לא יכול להיות בחרטת אוניברסיטת יוון ולהגיד שם שמה ישראל. אז אני אומר, אם אלה באמת לא הערב רב, אז לפחות הנשמות הצפונות שם, שהקדוש ברוך הוא בנפלאותיו ישמור עליהם ויוציא אותם, כי אנחנו צריכים ללמד זכות על עם ישראל. אז כשאתה רואה את הקלקול, אל תצביע עליו. תגיד לעצמך, אמן ויעשו תשובה. והקלקול הגדול, הוא אמרנו, בשיער הפזור, באור החשוף, מיוחד אצל האישה. ולכן צריכים להבין שאצל האישה, היא זאת שמתקנת, היא זאת שתתקן את העולם. כי היא קלקלה חלתו של עולם, זאת אומרת שאתה או את עולה ועולים בהר ציון. ומי שהיה בהר ציון בראש החודש הזה, לא רבים, אבל המעטים הם מול הרבים. מי שראה שם את הנס, שמלאך השם צבאות, אני לא צוחק, זכיתי להכיר גם קהל קדוש וגם מלאכי עליון ממש, בצורת בני אדם. הלך רבי שמואל היקר, עם עוד בחור יקר, והשיגו לראש חודש תמוז ביודעם את גודל השעה ואת גודל האיום המאיים על עם ישראל. ומי שהגיע בראש חודש תמוז הרגיש את החוויה הזאת לשם החצוצרות, חצוצרות יקרות מאוד, חצוצרות תקניות, חצוצרות כסף, שבו שבוע לפני כתוב בפרשה, ותדעו לכם מי שהיה שם, זכיתם לדבר שאף אחד לא זכה בו בעולם. למה אני כל כך אומר לאנשים תעלו להר ציון? הם לא מבינים מה הם מפסידים. וכל אלה שהגיעו, שתבינו, מצווה מן התורה ממש. ואין אחת או אחד שהיה שם והקשיב וראה את המעמד של הותקעתם בחצוצרות. שאני אישית לקח לי יומיים להתאושש מעוצם החוויה החשמלית הפנימית הרגשית, שהבנתי איזה קדושה ואיזה מתנה שלח לנו בורא עולם. תדעו לכם, כתוב בפרשה שבמועדכם, תעלה את זה חיים, במועדכם ובראשי חודשכם ותקעתם בחצוצרות. זכינו לקיים את המצווה הזאת במלואה. איפה? בהר ציון. איפה? אצל דוד המלך. מתי? בזמן הכי קריטי לעם ישראל. וביום שמחתכם, תדעו לכם, שקדוש ברוך הוא אומר שכל הצרות וכל הכללות באות, יען כי לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. כל הצרות שלך בחיים. איפה השמחה שלך? הקדוש ברוך הוא משפיע ונותן לנו שפע בלי סוף, ואין שמחה. כשאין שמחה, יש לך את כל הצרות שלך האישיות ושל סובב אותך, של כולנו. חייבים לשמוח, חייבים לחייך. החיוך, מי שמחייך לאדם אחר,
כאילו משקה הוא כוס חלב. תלבין שיניים. למה תלבין שיניים? כשיש חיוך, אז יש אלבנת שיניים. אתה רואה את הלובן של השיניים? הלובן של השיניים הוא מייצר שמחה. עצם החיוך, הקו שעולה למעלה, הוא בעצם שיא הקיום שלנו כעם ישראל. רגע. בקיצור, מה שאני בא להגיד פה, שזכינו להביא חצוצרה, היא נרכשה באותו יום בבוקר. נס בתוך נס. איך חיים כותב, ניסי ניסים? מי שהיה איתי בחודש הזה של תמוז, ובכלל בתקופה הזאת, יכול היה לראות, יכול גם עכשיו לראות, איך ההשגחה הפרטית עובדת ועוברת בכל צעד שאני עושה, שאנחנו עושים. המנידה תעשה את מה שהיא רוצה. אתה לא תשבית את השמחה, ולא את לא תשביתו את השמחה מתוך חיינו. אסור להשבית את השמחה. וחייב לסמוך תמיד, כמו שאומר רבי נחמן, תפסיק לחפש, לראות את מה שהם נותנים לך, הממסד הארור. הוא מדכא אותך, הוא מטיל עליך מיסים. אל תתייחס אליו. אל תתייחס לממסד. אתה יכול להתייחס אליו מהצד, אבל עד שמגיעים מים עד נפש, תבקש, תזעק לבורך. וכשאתה או אנחנו, למשל, תדעו לכם, מי שעוד לא הבין, ורק, אני מבין שרק מעטים יצליחו להבין, כי רק למעטים יש זכויות. כי רק אלו שעלו, או אלה שבאמת רצו לעלות, ולא יכלו מסיבות רציניות, רק אלו הם בעלי הזכויות. אלו הם הנשים הצדקניות, אלו הם המושיעים העולים בהר ציון, אלו האנשים הסוללים את הדרך לאותה דרך העולה בית אל, שנזכה בעזרת השם ליציאה האמיתית מהמצרים של כולנו. אז זאת אומרת שכתוב ועלו מושיעים בהר ציון, לא כתוב שעלו כהנים ואדמו"רים ומלכים ולוויים וראשי ישיבות ושרי ממשל, לא כתוב, לא אמיצים ולא גיבורים, כתוב ועלו מושיעים. אז אני אומר לכם, מי שהתמיד ומתמיד לעלות כל ראש חודש, ובראש חודש תמוז האחרון, זה לא משנה הכמות, אנחנו לא סופרים בני אדם. מספיק 10. 10 מאוחדים סביב דרך, סביב מנהגה, סביב מנהיג, אלא הם ספקות. אנשים שאומרים, שמע, אני הולך איתך עד הסוף. מי שהולך איתו עם בורא עולם, עם השליחים שלו עד הסוף, ומבין שאין לזגזג. היחידי בעולם שמזגזג, זה הנחש. הוא פשוט לא מסוגל ללכת ישר. בשביל זה הורידו לו את הרגליים. אז הוא מזגזג. ואנשים ישרים, אין להם שום בעיה עם זה. עכשיו, כשהצלחנו להגיע, מתוך כל העניין, באמת מתוך כל העניין הזה של אותו ראש חודש, שגזרות נוראות מרחפות מבית ומחוץ. ידעו שכל הגזרות זה הממשל. זה לא ידוע. עכשיו, מי שחושב שיש איראן, או חושב שיש אמריקה, הוא לא מבין שהאויב זה ראש את ראשי הצבא, ראשי הביטחון, ראשי הממשלה. אלה האויב. אלה האויב, לא, אין לך אויבים אחרים. כל מי שבממשל עושה דברם, הם האויבים שלך. זה לא משנה אם זה שר המשטרה, וזה לא משנה אם ימין, זה לא משנה. אלו האויבים. אם הצלחת להפנים שאלו האויבים,
אז אתה גם יודע איך להתמודד איתם. לפחות במחשבה. כי רוב האנשים לא יודע איך להתמודד. רק רגע. עכשיו תבינו, שזכינו באמת למעמד שאין שני לו ואין לו רואה בעולם. אם הצלחנו לרכוש חצוצרות תקניות מכסף, שעם אותם חצוצרות יהושע הפיל את כל החומות של המקום הכי סגור בעולם שנקרא יריחו. ויריחו סגורה ומסוגרת. באמצעות שבעה כהנים שתקעו בחצוצרות ואחר כך בשופרות, בזכות עם ישראל שהקיף את החומות. נפלו החומות הכי מחושפות, הכי בצורות, הכי סגורות ומסוגרות. כי תבינו, אם אתה עם הבורא, וזה לא משנה אם אתה אחד או עשרה או מיעוט, הרי שני חגים הולכים להיות בגאולה כחגים מובילים. הראשון בהם הוא חג האור, חג השמן, חג, שמן זה שונות הנשמה, חג שהוא בעצם נקרא חנוכה, שכל הסיפור שלו זה מעטים מול רבים, כל המוטו המוביל, כל ההוויה המהותית מעטים מול רבים. וגם אנחנו היום באותו מצב של מעטים מול רבים. אבל אתם הייתם לי עם סגולה. מי שמבין קצת פיזיקה ורוצה להבין מה זה סגול או משקל סגולי, יכול להבין שהערך המשקלי האמיתי הוא לא אם הוא שוקל 100 טון או מיליון טון, אלא מה המשקל הסגולי שלו אומר. כי אם תיקח, אמרתי את זה בעבר, תיקח מיליון טון של פלדה. אתה מבין שזה מיליון טון של פלדה. ואם תיקח מיליון טון של קש, אתה גם, זאת אומרת, זה קש, אבל זה מיליון טון. זאת אומרת, כמה קש צריך בשביל שיהיה מיליון טון, וכמה ברזל צריך שיהיה מיליון טון? או תלך כמה מסעיות קש שיהיה 100 קילו, וכמה גושי ברזל או פלדה שיהיה 100 קילו. המשקל הסגולי של הברזל ושל הקש הם לא דומים. זאת אומרת, אם אתה רואה מיליארד הודים או מיליארד סינים ושלושה יהודים, זה פלדה כבדה ששוקלת כמו כל המיליארדים האלה במשקל הסגולי. אם הבנת את הפרינציפ, הבנת את הכל, והייתם לי עם סגולה. אז זה לא קשור לכמות. אומר הארי הקדוש לתלמידיו, אם הייתם באמת מאוחדים, איתי, עם הארי, המשיח היה מגיע באותו סוף שבוע. אבל הם לא היו מספיק מאוחדים. הוא אומר, גם רבי שמעון בר יוחאי אומר, חד הכנישתא. כינוס, כנישתא זה כינוס. כינוס אחד אמיתי של עשרה אנשים יכול להביא את הגאולה לעולם כולו. עשרה אנשים. הרי כשאברהם בא לבורא עולם
מתחיל, אולי יש כך וכך צדיקים. יש 100, אולי יש 50, אולי יש 30, יש 40. הגיע ל-10, אמר, אם אין 10 אני הולך. עד 10 הוא הפסיק. כי עד 10 אפשר להציל את העולם. 10 אמיתיים מצילים עולם שלם. אז עכשיו צריכים להבין את היכולת ואת הכוח של המעמד של עשרות אנשים, ופתאום מאין, מאותו מקום שנקרא מאין יבוא עזרי. עין זה המקום שממנו נוצרת לך הישועה ולכולנו. מאין. מקור הישועה נמצא במקום מוסתר שנקרא מאין. עין. לא חלילה אין, ולא חלילה חלל. עין. ואז, הנה, אתם ראיתם, מגיע השופר. והבחור שמחזיק אותו מפליא, קיבל כוח וגבורה מעצם המלכות של דוד המלך, ותוקע ממלוא ראותיו, ממלוא נשמתו, ובוקע את כל השערים. כל מי שהיה במעמד של התקיעת שופר בהר ציון בראש חודש, אין מצב שלא רעד. אין מצב שהנשמה שלו עברה 100 תדרים באלפית שנייה. אין מצב. תבינו למה זכינו. כל אחד ואחת שהיו שם, קיימנו גם את המצווה וגם התקיעה בחצוצרות בוקעת שערים, מפילה חומות. אז זאת אומרת, כל התוכניות שלהם, כל מה שהם תכננו, החצוצרה הזאת בעזרת השם הפילה להם את הכל. ואנחנו נדבק בשליחות שלנו, בדברים שאנחנו יכולים לעשות. הנה, בעזרת השם, יקים לנו הקדוש ברוך הוא את היכולת להגיע לעוד ועוד אנשים. נקווה שזה יפתח את הדרך. זאת אומרת, זה תלוי גם בתרומות ובמעשרות שלכם ובהשתתפות שלכם. אני אבקש מכולם עוד מעט להיות יותר שותפים פעילים, מי שיכול ויש לו זמן אפילו מהבית, ואני אעדכן אתכם טלפונית בקרוב. בעזרת השם. אז עכשיו טוב. אז אני רוצה רגע לחזור להתחלה שדיברנו על השיעור הזה של בלק, על העניין של הכישוף. אז אמרנו שבתורה כתוב, מכשפה לא תחיה. ואתה רואה גם בנביאים ששאול משמיד את בעלות האוב. זאת אומרת שיש בעל האוב. אתה רואה במצרים שהקדוש ברוך הוא פונה למשה, ואז הוא אומר, תשמע, לא יאמינו לי. אז הוא אומר, טוב, אני אתן לך בשפה של המצרים כמה טריקים יותר משוכללים משלהם. ומה יש לך ביד? מטה, זרוק, הופך לנחש. ביאנוס מפניו. תראו לי היום, מי שחושב שהעולם הלך והתקדם על העבר, הוא לא מבין שזה טעות, שאותם קלומינצים הפכו לך, אמרו לך שפעם היה סוס ועגלה, והיום הגעת לירח. אף אחד לא הגיע לירח, לא יכולת לצאת מיותר מ-10-15 קילומטר. זאת אומרת, שיקרתם עולם שלם, לא הגעתם כי, איך אנחנו יודעים שהם לא הגיעו לירח? אומר רבי שמעון, כל יהודי שיש לו מעט שכל, הוא רוקד בברכת הלבנה כל ראש חודש. אז איך רב שרוקד והולך ואומר את ברכת הלבנה, אומר הגיעו לירח ומספר את מה שחרטטו אותו. אז הוא לא רב. שמעתי הרבה רבנים, הגיעו לירח, תראו את הזמרמיר הזה מערוץ ההידרדרות, כותב לך על הירח, וכל מה שמחרטטים מחרטט גם הוא. אז כל מי שמחזיק את הספרים האלה ולומד מהם, כדאי שיעשה אחורה פנה ויבין שהם קשורים לממסד. אלה ששלחו את כולם להזרקות לזרקיה. אז עכשיו, אז פה רגע נחזור ונבין רגע את המהות של אותו כישוף. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא בא לו, שמה, אתה בא לפרו, אתה בא לאל, אז פרו אומר, מה באת לי?
אם זרקת בקל, הפכת לנחש, הוא מביא את הילדים הכי קטנים של הפרעונים בבית ספר לקישוף וכשפים שיודעים לעשות את זה. הם זורקים את המקלות שלהם וגם הם הפכו לנחשים. זאת אומרת, מה הרעיון שבאת, אנחנו יודעים איפה גדלת, הרי אתה למדת אצל פרעה את הכישוף, אז מה אתה בא, באת לעשות לנו פה כאילו לצחוק מאיתנו? אבל אז קרה את הבלתי יאמן, שאת זה הם לא יכלו לעשות, שהמקל עצמו אכל את הנחשים ונשאר שלם. זאת אומרת, זה לא יכול להיות גם במושגים שלהם, ואז הם אמרו וואו. מה הם אמרו וואו? לא אמרו שזה אצבע אלוקים באותה תקופה. מה הם אמרו? הם אמרו שהגיע לפה, שמה, הוא בטח הלך למדבר, השתפשף, מדברים על משה, למד טכניקה שאנחנו עוד לא הכרנו בשפת הכישוף. ולכן הם התחילו לתת לו כבוד, אבל מצד הרעיון, כל מה שעשה משה למעט מכת קינים, שזה בעצם מעל הטבע, ידעו לעשות מה שנקרא חרטומי מצרים, זאת אומרת, הם המחשבים. אז זאת אומרת שבתורה עצמה כבר בתחילת ספר שמות, כתוב לך על כישוף, או על יכולות על טבעיות, או על דברים ששינוי בתוך הטבע. אז זאת אומרת, שהדברים האלה קיימים בעולם, ואם אתה מאמין בתורת ישראל ואתה מדבר עברית, אז זאת אומרת כישוף קיים, מיוחד שבתוך התרי"ג מצוות לא תקים, מעונן בקרבך, זאת אומרת מעונן זה אחד שקורא את העתיד בעננים או בכוכבים. ואם אתה פותח את הגמרא, אז יש מה שנקרא החום, עובדי כוכבים ומזלות. זאת אומרת, העבודה זרה שלהם היא אמיתית, רק היא לא בשבילנו. לך אסור לעבוד עבודה זרה כזו. ולכן, וגם בתוך הגמרא, שהיה איזה תנא, או שהיה, שדיברו על אבותיהם, שאמרו, איך הם יכלו לעשות, הרי בית ראשון נפל וחרב בשביל אנשים שעבדו עבודה זרה. אז עכשיו, יהודים, אז אתה אומר, אז אחר כך כאילו, ישבו מלומדים ואמרו, צורחו ביניהם ואמרו, איך יכול להיות שכאלה חכמים ויהודים עבדו עבודה זרה והם חירבו, החריבו את בית המקדש? אז עונה להם, בא לו בחלום, ואמר לו, אתה הצדיק, הוא אומר לו, תראה, העבודה הזרה שאנחנו היינו בה, היא הייתה קשה מנשוא, ואל תקטרג עלינו. כי אם זה היה בתקופתך או בזמנך, אתה לא היית הולך או חושב לעבוד עבודה זרה. היית מפשיל את שולי שמלתך, והיית שם נעלי ריצה ביוניות, והיית אף לעשות עבודה זרה. לא הולך, לא רץ, אף, אם זה היה בתקופתך. בואו אני אסביר לכם רגע מה זה אותה עבודה זרה. עבודה זרה זה לא מה שנוטים לחשוב, איזה פסל. עבודה זרה היא בעצם יכולה להגשים את כל מאווייך, על באמת. זאת אומרת, בן אדם רוצה עכשיו סכום עתק של כסף. אומר, עושה את העבודה זרה הזאת, יש לו סכום מטילי זהב על השולחן. מי לא צריך? מטילי זהב. בן אדם רוצה 1,000 משרתים. עובד עבודה זרה, יש לו 1,000 משרתים. בן אדם רוצה את הנשים הכי יפות בעולם שישרתו אותו, הוא מקבל. אישה רוצה, לא משנה כרגע, כל דבר שאתה חושב, שמדמיין שאתה רוצה עכשיו ספינה, אתה רוצה עכשיו להיות באוסטרליה, כל זה, העבודה זרה יכולה לייצר לך בדקות. בדקות. זאת אומרת, אין סוף לכוח של אותה עבודה זרה. אז אתה, כשאתה נמצא, אפילו שאתה אדם כשר ובעל אמונה, קשה לך מאוד, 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 לא להיכנס לעבודה זרה הזאת.
העבודה הזרה הזאת נמצאת היום גם פה בתוכנו, בתוך הסופרים, בתוך המזון, בתוך הקלות להשיג דברים, בכל מה שאנחנו נמצאים היום וחווים, זה סוג של עבודה זרה. כשתתפתח התוכנה, מה שנקרא AI, התוכנה הבינארית, והיא תיישם את מה שהיא רוצה ליישם, אז תדעו לכם, אתם מגיעים לאותו רעיון של העבודה הזרה שבעצם הקדוש ברוך הוא החריב בת העולם. אם היום הסינים והיפנים מייצרים בובות אדם, שבתהליך הבא הם יראו, והם כבר מדברים ועושים מה שעושה בן אדם. ממש לכל דבר בעניין. אתה יכול לשבת איתו בבית קפה, לשוחח איתו כמו עם אשתך, כמו עם אישה עם בעלה. זה הגיע ומגיע למצב שכביכול יש לו דעה משל עצמו. הוא בר שיחה, הוא בר מגע. אישה או איש יכולים ללכת לישון עם, כמו בעל ואישה, עם בובה. מדברת, הולכת, ואתה לא תרגיש שזה לא בן אדם. אתה לא תרגיש. בשלב הזה, עוד יותר, זה אבל לשלב הבא של הדברים, זה כבר הופך ליצור המוני. וזה כמו שהטלפון נכנס פתאום לחיים, והוא בעצם העבודה הזרה של היום, כי רוב האנשים, הדעת שלהם מונחת, בתיק ותוק, בפיס ותוק, הכל בפיסטוק ובתיקטוק ובפיקפוק ללא פיקפוק. נכון? אז אנחנו חייבים להבין, לאן זה הולך? לאן זה הולך? אז זאת אומרת, המלחמה היא מלחמה בבורא עולם. מכיוון שעם ישראל אלו הבודדים שנשארו כעם ישראל, אלו המייצגים נכונה את בורא עולם. אתם יודעים מי הם? תינוקות של בית רבן. אם תקרא, מרדכי הצליח לעצור את כל הגזרה הנוראה של בורא עולם בעצמו, שאמן היה המוציא לפועל. וכשהוא שמע את בכיים של הילדים מתוך הצום שהם צמו, והזדעזעה הארץ, הקדוש ברוך הוא אמר, למה הילדים שלי בוכים? אלו התינוקות של בית רבן. ואמרו לו, גזרה גזרת, ויש מישהו שהולך לבצע. ואז נתעורר בורא עולם כביכול משנתו, וקם והפך את כל הקערה על פיה. ומה שרצו לעשות לנו, נעשה להם. זה גם התכלית וזה גם הסוף, אבל הכל בתוך מרכז העניינים שנוכל להבין. תראו, בא בלעם, לא ייכנס פה לכל הפרשה, אני אכנס רק לנקודות. בעצם פרשה ששלופה מהתורה לא קשורה, לא שייכת, לא למסעות בני ישראל, לא להתאבותם, לא לשום דבר אחר של בריאת העולם, לאן זה מתקדם. שני אנשים והשליחים שלהם שהולכים וקסמים בידם, בידיהם. לוקחים קסמים ומביאים עוד יותר, קוסמים יותר משוכללים ויותר משוכללים. בתוך כדי אתה נחשף בתוך הסיפור לאתון שמדברת עם בעליה. בעליה מלשון בועלה, כמו הבעל שלה. בשביל, עכשיו, וגם אומר, רואה, זאת אומרת, נאום הגבר שתום העין. כשאתה היום רואה את העין הזאת בכל מקום, זה בלעם, זה הכישוף, זה לא לוגו, זה לא בכיכרות שמו לך פירמידות ומחוגה.
זה הכישוף, ככה מקשפים. אתם לא למדתם כישוף ולא למדתם איך נמנעים מכישוף. אז אנחנו נחזור לעשות סדרת שיעורים, יוצא השם, וייתן לנו את היכולת לעשות שיעור על הכישופים שתבין. אבל אני נוגע פה בעיקר ונוגע רגע בעניין. מה עושה בעצם בלעם? בלעם ובלק, הוא לא מצליח לעשות את הכישוף כמו שהוא רוצה, של הקרבת קורבנות בסבב בצורה מסוימת, שאתה מקריב את הקורבנות בצורה כזאת, ואתה מכוון על השנייה, על הרגע, שבו הקדוש ברוך הוא יש לו כביכול זעם. ועל מי יש לו זעם? עלינו. למה יש לו עלינו? אנחנו השליחים המייצגים שלו בעולם. זאת אומרת, התפקיד שלך או שלך או של כל אחד או אחת מאיתנו, היא בעצם להיות נציגיו בעולם. איך היטלר הגדיר אותנו? אתם, אני לא רוצה אתכם כי אתם שוטרי המוסר של העולם. לא רוצה את המוסר. אז תבין רגע שאתה שוטר המוסר של העולם, ואתה לא יכול ששופט יתנהג ככה, או יועצת משפטית, או שר בממשלה, או ירצחו פה אנשים. אתה לא יכול. אגב, יש הרבה מה לדבר, ולא הספיק הזמן על כל זה, אבל אני רק רוצה, לכל אלה שיש להם ילדים, תעשו לעצמכם טובה. בחודשים האחרונים מעלימים פה ילדים בצורה נרחבת. אל תשלחו ילדים קטנים לבד בשום פנים ואופן. בשום פנים ואופן, תתחילו לשמור על הילדים מכל משמר. אני אומר את זה לכל מי ששומע בשיעור ותעבירו את זה הלאה. אז תדעו שאנחנו חייבים לשמור על הילדים, לשמור. תשימו לב, כל ילד לא, שלא יסתובבו בגינות בלי שמירה. תשימו הורה אחראי על כל קבוצת ילדים, מיוחד עכשיו בתקופת החופש. זה, הם כבר לא מפחדים, הם עושים את הכל לאור היום. זה כבר לא מעניין אותם שיכתבו בכל העיתונים, נעלם הילד הזה, או המשטרה מבקשת את ה... תדעו לכם שחייבים, חייבים, חייבים לשמור על הילדים הקטנים וגם הגדולים, לשמור שלא ילכו לבד. עדיף שישבו בבית בלי מסכים. היום, בתקופה הזאת, בחום הזה, בעלות התדרים, עליות התדרים המטורפות, הם מקצינות בנפש. אנשים מתנהגים בצורה, קודם כל עייפים, קודם כל, כבר בשעות הצהריים, התדרים והחום משפיעים על אנשים, כאבי ברכיים, כאבי רגליים, כאבים בעצמות, המון תופעות, כאבי גב, יש המון תופעות של כאבי ראש, של עייפות בלתי מוסברת. אתה קם בבוקר ואתה בדרך כלל מלא אנרגיה, ואתה מרגיש שאתה אנרגיה שלך עצועה. אז תדעו שאנחנו נמצאים עכשיו בשיאה של תקופה, ובשבוע הבא, מי שמתחיל י"ז, אז הם ינסו לעשות. אני מקווה שלא יקרה כלום. הם רק ינסו. והמלחמות שמתארים ומתכננים יבוא עליהם, ולדעתי הם בסוף יהיו. ואני רוצה להגיד לכם, יש פה אנשים שחיים בארצות הברית, אני מבקש ממכם, תכינו לעצמכם שביל מילוט מהיום, תקנו כרטיסים מהיום, תקחו בחשבון שאם ריקה הולכת להתרסק. אני אומר לדליה, אני אומר לעירית, אני אומר לקוטי, אני אומר, יש פה אנשים שחיים בחול. כדאי לכם בקרוב להגיע לארץ. זה, החגורה הולכת ומתעדקת. מה שהיה בגרמניה יהיה באמריקה. אל תפספסו את הרכבת. תזכרו, אמרתי לכם את זה, אל תגידו שלא. הזהרתי הרבה פעמים. זה לא נראה לכם, זה גם בשואה לא נראה לאנשים. לא נראה להם הגיוני שהכוח העצום הזה שנראה אם ריקה, עם כל המגדלים והכוחות שיש שם, והצבא,
העוצמה הזאת שרואים אותה בכל מקום, היא הולכת, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא עכשיו, אז את צריכה לעלות עם הילדים, אני אומר לדליה, תעלו אפילו לתקופת זמן, אל תמכרו, למרות שכדאי לכם למכור, כי אחר כך לא יהיה את מה למכור. ואת הילדים ותעלו כולם חזרה, ארץ ישראל עם כל הבלגן שבה, היא המקום שעיני השם אלוקיך בה. ויהיה פה בלגן, ולא שלא יהיה. אבל אלה שיחזיקו בבורא עולם, ויבואו ויעזבו את האם ריקה הזאת, ואת כל הגלות הנוראה, גם פה זה גלות, עכשיו הגלות נוראה. ואז כשאתם תעלו לפה, אז אתם לפחות, מי שצופה לפחות בשידורים האלה, ומכיר את האמת, אתם תהיו הכוח, אנחנו נהיה הכוח, שיוכל בעזרת השם, אני כולי תקווה לשנות. כי תדעו שהיסוד של כל דבר מתחיל באמונה צרופה. באמונה צרופה ש... לא, לא, היא לא הכי מסוכנת בעולם. אתה עדיין הולך ברחוב, אל תגזים. הם עכשיו העבירו חוק, עכשיו שימו לב, לא דיברנו על זה. תראו, העבירו השבוע חוק, ואם אנחנו לא נעצור, אני עם הפרוטות שלכם, של התרומות שלכם, ניסיתי לקחת עורך דין, זה פרוטות, כי מה שאתם תורמים, וזה מעט אנשים, זה באמת פרוטות. אתה לא יכול לעשות עם זה כלום במושגים של משפט, אבל אולי הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, וימצא לנו, מה שנקרא, עורכי דין. לא שזה, זה יכול, כי יש במערכת המשפט שעדיין לא הכריזה על עצמה כדיקטטורה. והחוק הזה שעכשיו הוא עבר, שכל שוטר יכול להיכנס כל רגע נתון לתקורת, תוך מידע מודיעיני יכול לעשות לך משהו, זאת הכנה למגפה הבאה שיכולים להיכנס לך הביתה אם יחליטו שאתה מסוכן לציבור בגלל שלא הוזרקת. זאת התוכנית שלהם, אז מה? אני אומר לבחור הזה, לאור, קודם כל תעביר את השם שלך לעברית, כי אני ביקשתי פה, אתה בטח חדש פה, ש... השמות תהיו כתובים בעברית. השפה הזאת של האותיות בלועזית, לא עז, זה השטן. כשאתה רושם את השם שלך, ואם אתה שם תמונה שלך או שלך ליד השם באנגלית, אתה נמצא תחת כישוף. עוד לא הסברנו פה את מערכת הכישוף, אבל אני נותן לך בראשי פרקים שתדעו שהכישוף פועל גם באותיות. הרי איך נברא העולם? השם אמר, בנייה. מהי הקבלה? קבלה מעשית, אם תדע לצרף אותיות של שם הבורא, אתה יכול לשנות את הטבע. אתה יכול, ואם יש לך את הכוח הרוחני, אתה יכול לעשות שינויים בטבע ממש. זאת אומרת, זה לא כישוף, אבל זה גם אסור לך להתעסק בזה, כי זה נקרא קבלה מעשית, ובגלל אותה קבלה מעשית, הידרדרנו והגענו לגלות שאנחנו נמצאים, כי מהי אותה קבלה מעשית? ותבינו רגע איפה זה נמצא. הרי למה אנחנו בגלות? בגלל מכירת יוסף. על מה הייתה, על מה היה הוויכוח בין האחים, על מה הייתה הקנאה, למה שנאו אותו? כי הוא הביא תזה שונה נגדם בנושא של שימוש בקבלה מעשית. ומה היא אותה קבלה מעשית? זה ככה כתוב במפרשים, במדרש, אבל בוא תבינו למה ירדנו לגלות, שתבינו רגע את המפתח. הירידה לגלות הזאת שאנחנו נמצאים בעד היום היא מכירת יוסף. מכירת יוסף נוצרה בגלל ויכוח מהותי שבעצם הביאו, הוא הביא דיבתם רעה אל אביהם, זאת אומרת, השתלשל מזה לשון הרע, והוצאת דיבה, שהוצאת דיבה אין בה כדי לרחם על מי שמוציא דיבה, ולכן בסוגיה של הוצאת הדיבה, כתוב שהביא דיבתם רעה אל אביהם, זאת אומרת שהתורה קבעה שהייתה פה הוצאת דיבה. ואם הוא היה שותק, או מביא את זה בצורה אחרת, מתמודד איתם אחרת, יכול להיות שכל העסק הזה היה נמנע. אבל אני רק רוצה להסביר מה היה פה. עומד יהודה, ראש האחים, ראובן, שמעון, לוי, זבולון, יששכר, ולא משנה, כל
שבטים, ואומר יהודה את שם קדוש, רק יורדת לו פרה. אז הוא מתחיל, זאת אומרת, את הפרה שיורדת, שהוא בעצם ייצר אותה בפה, אז לא צריך לעשות שחיטה כמו שאנחנו אמונים על שחיטה של סכין חדה, של בדיקות, סירחות, כל מה שאמור בזה, ושחיטה מאגפת, ובקיצור, רואה יוסף שהאחים שלו כביכול אוכלים עבר מן החי. מה זה עבר מן החי? זאת אומרת, אם הנשמה שמגולגלת כאותה פרה לא פרחה בשחיטה נכונה, אז זאת אומרת, והיא לא ועוד מפרפרת או משהו כזה, זאת אומרת, אתה עכשיו עובר על איסור מהתורה שאסור לך לאכול עבר מן החי, ואתה צריך לשפוך את הדם, והם לא עשו את זה. אז מה היה הוויכוח? קודם כל שנבין רגע, האחים יוצרים פרה, בדיבור. היה, וישנו. אתה יכול את זה, אם היית יודע עכשיו קבלה מעשית, יכולת לייצר פרה. עכשיו, מה קורה? הולך יוסף לאביהם, ומתווכח איתם קודם, ואומר להם, תראו, זה, אתם אוכלים עבר מן החי. הוא בעצם מביא פה ויכוח, על אמרו, עוד לא התקבלה התורה. זאת אומרת, לזה לא, ואם יצרנו את התורה, את העגלה הזאת בעצמנו, אז זה בעצם מותר לאכול אותה ככה, בלי שחיטה של מאדרין מן המאדרין. ויוסף לא מסכים איתם, והולך ומביא את זה לאביהם, שכביכול לפסוק, אבל זה נקרא להוציא דיבה. ופה, מכאן יורדים לגלות, היא מתחילה שנאה, כי הוא נגדם בוויכוח או אותה מחלוקת, אבל מה שאני רוצה להביא פה, לא את ההשתלשלות של לאן זה הגיע, אלא, זאת אומרת, הסוף ידוע, כי אנחנו בגלות עד הרגע הזה, בגלל אותה מכירת יוסף, אבל מה היה הנקודת הכותרת שזה ירד והידרדר לסיפור הזה? שימוש במה שאנחנו מבינים, כישוף או קבלה מעשית. אז קודם כל, שתדע רגע ונדע ונבין, שלא מה שאנחנו מכירים ויודעים, הוא נכון. להפך, 99 או 90% מהדברים שאתה יודע הם שקר. כי מי שחינך אותך במוסד זה או אחר, היה הקלומינצים, הבלק בעצמו. ואיפה זה נמצא? באותה פרשה שנקראת בלק. באותה פרשה יוצאים שני אנשים לקשף עולם מלא עד הרגע הזה, ומצליחים, לא להתבלבל. רק כללה אחת לא תפסה לו. מה אפשר לקלל ברגע אחד? ברגע זה אתה רק אומר מילה של שלוש, עברה אחת, זהו. עבר הרגע שיש כעס בשמיים. אבל הקדוש ברוך הוא, בכוונה, ביטל את הרגע הזה. ובלעם שידע את הרגע הזה, ומה הוא ניסה להגיד? כף למד מם, כלם. כלם, כלה אותם. רגע, תגמור אותם, כמו שאמן רצה, ברגע אחת, קלם. זאת אומרת, הכללה שלו תפסה אצל אמן, שתבין שאותו רגע גם שמה נתפסה הכללה הזאת, ויכולה להתפס חס וחלילה גם בזמן כזה. כל מה שעשה בלעם זה כישוף. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. זה כישוף וזה עין הרע. בואו אני אסביר לכם איך עובדת העין הרע. קנה שכן שלך, שכנה שלך, קנה משהו חדש. נגיד רכב נוצץ בחנייה עם הניילונים. ואתה או את ניגשת אליו או אליה ואמרת לו איזה אוטו יפה תתחדש. באותו רגע איטלת בו עין רעה אם רצית או לא רצית, גם אם קדית לעצמך איזה משהו חדש, והסתכלת ואמרת איזה יופי של המוצר החדש שקניתי, הבית החדש עם הווילה, עם הבריכה, ואיך כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, ואני מתלהב ממה שקניתי מהשמלה החדשה, מהאופניים החדשות, מהאופנוע, מהרכב, מהמשרה החדשה, אתה עושה לעצמך עין הרע, וזה יפגע בך או בך. אנחנו נעשה שידור, שיעור בעזרת השם, עוד מעט יש שיעורים ביום,
ונלמד אם השם ירצה השם וייתן לנו את הכוחות, היכולת ואת ה... כי הידע קיים ורק צריך להעביר אותו הלאה, שאנשים ידעו. ופה חייבים להבין שכל מה שלימדו אותנו, כל מה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים ומקובעים בו, הוא שקר אחד גדול ומוחלט. אז תגידו לי, מה, אין מציאות? ברור שיש מציאות. אבל במציאות הזאת היא אתה ואת כבר לא יכולים לחיות בה. כי אתם יודעים את האמת, נחשפתם אליה דרך הכתר. אתם שייכים לכתר, הכתר נקרא קורונה. הכתר הוא יותר גבוה מהמלכות. זאת אומרת, יש ספירות, ואני לא אכנס עכשיו ליסודות האלה של הספירות האלה, רק אגע בכתר. הכתר שייך לעם ישראל, שייך למשיח, שייך לבני ישראל האמיתיים. לא הערב רב יכולים להיכנס אליו, ולא אף אחד באומות העולם. כי הם יכולים רק להתקרב אליו, הם לא יכולים לשים אותו על הראש. זה כתר מלכות של בורא עולם, שהוא נתן אותה והבטיח אותו לעם ישראל בלבד. ואנחנו במעשינו יכולים לקרב את הכתר הזה אלינו, או להרחיק אותו מאיתנו. זה תלוי במעשים שלנו כבני ישראל, ובקיום המצוות, ובקיום דרך ארץ שקודמת לתורה, בתורה שקודמת לדרך ארץ. עכשיו, אם אנחנו מצליחים להבין את נקודת הריכוז והמרכוז שאנחנו צריכים להתנהל עליה, היא בעצם להבין איפה אתה חי, להבין שהקדוש ברוך הוא אין יותר שגרה. מאז שהם הכריזו על אג'נדה 2030, הם הולכים אליה, הם לא עוצרים. ואנחנו רק הכוח שלנו, תדעו, כל הכללות שכילל בלעם ובלק לא תפסו, זאת אומרת הם תפסו, חוץ מדבר אחד. כשהוא אומר, מה טוב הוא עליך יעקב, מה זה טוב הוא עליך, למה אנחנו קוראים אוהל? אוהל זה גם נקרא אישה. אוהל זה גם הבית, אוהל זה גם, מבחינת הרעיון, אוהל המשכן. מה טוב הוא עליך, יעקב, משכנותיך ישראל. משכנותיך ישראל זה שני בתי המקדש. השלישי בעזרת השם בקרוב. ואז מה קורה? הוא בעצם פה מצליח להחריב את בתי המקדש, אבל את מה טוב הוא עליך, הקדוש ברוך הוא משאיר, שמה נמצא פה העניין? אנשים. אנשים ומה שהם הביאו, הילדים, התוצרת הפרי. אם אנשים יהיו צדקניות ויעשו את המוטל עליהם ולא יסחפו לכל מה שקורה היום, ואותו גרעין שיחזיק בגידול הילדים לתורה, ואותן נשים שהן צדיקות ויהפכו לדרגה גבוהה יותר של צדקניות, באמונה שלהם האבסולוטית בבורא עולם, בכוח הסיבולת לסבול את כל הדברים המייאשים שקורים, ובכוח העצום הזה הפנימי שיש רק לאישה, כי אישה היא נבנתה מתוך דבונה ולא מתוך יצרים. היום הפכו אותה ליצרית, אבל אישה היא לא יצרים. אישה אמיתית, כמובן שיש בת היצר, אבל זה לא היא. אישה יהודית, היושה הישראלית, היא בבית, היא באוהל. שאומרים, מה טוב הוא עליך יעקב, שהוא פוגם באישה, אז זאת אומרת, אז הוא פגם באישה, אז הוא יכול לפגום גם בתוצר שהאישה מביאה, זה הצאצאים שהיא מלמדת אותם תורה. עכשיו, שהיא שולחת אותם לבתי כנסיות, וזה וזה, כל ה... מה שמחזיק את עם ישראל, אילולי אבל פיהם של תינוקות של בית רבן, לא תוחזק הממלכה העולמית בכלל. זאת אומרת, כל אלה שרוצים לפגוע באותם תינוקות של בית רבן, זאת אומרת, אותם ילדים, אותם קולות מצפצפים, שאומרים בבוקר שמע ישראל, אלו מחיים את העולם, ואתם לא יכולים לקחת אותם. אי אפשר להפסיק את המנגינה הזאת.
אי אפשר להפסיק את הכוח העצום של ילד או ילדה שאומרים בבוקר שמע ישראל, וזה הדלק, זה החמצן, זה הכוח שבשביל זה הבורא ממשיך להחזיק ולשמר את כולנו. אבל פיהם של תינוקות של בית רבן. זאת אומרת, זה נשמע משפט, אבל כשאתה עכשיו אוכל סעודת שינה, ואתה או את עכשיו נהנים, תדעו לכם שכל הטוב שהשם משפיע על כולנו בא בזכות דבר אחד, באבל פיהן של תינוקות של בית רבן. אז אם יש לך ילד קטן, יש לך נכד, תחנכו אותם שיצפצפו בכל דברי תורה ויחונכו לתוך תורה. תוציא אותם מהדיסני, תוציא אותם מטלפונים, תוציא אותם ממחשבים, תעיפו להם את המסכים, זה הנחש. אם הילדים שלכם יקרים לכם והחיים שלכם יקרים לכם, תשמרו על הילדים, על הנכדים, על כל מי שאתם יכולות ויכולים לשמור, בעיקר אנשים שאתם, התפקיד הראשי שלכם הוא בעצם לשמר את העולם הזה ש... לא נכון. שכן, אתה אל תגיד לי לא נכון, כי אני פה המורה ואתה תכבד, אם לא אני מוריד אותך. מה זאת אומרת אתה אומר לי לא נכון? אתה לא באת לפה. אתה המורה פה שאתה אולי קצת התבלבלת, אז קודם כל תכבד, אתה לא חייב להיות פה ואני לא חייב לענות לך. אז המילה לא נכון לא צריכה להיות בבית ספרנו, כי אתה מערער על הרב, ומקום שמערערים על הרב, אין נראית שמיים במקום הזה. לכן אתה לא הגעת לא לשפה שלי ולא לקצה, אותו אור שלא החליף בינתיים את זה לעברית, אז למה אנחנו בכלל צריכים להמשיך לדבר איתו. בקיצור, אז ככה. יש כל מיני טרולים ובומים וברומים ושבולים וכל השטויות שהם יודעים להכניס. נכנסים לשיעור במקום לכבד. מי הזמין אותך? באת? תגיד כן רבי, כן מה, מה התכוונת? הוא אומר לך לא נכון. יאללה, אתה טועה והוא צודק. שבמקום שאין מכבדים את הרב, אין יראת שמיים. בקיצור, צריכים להבין רגע איך העסק הזה עובד. ופה באותה פרשה, זאת אומרת, באותו רעיון של הקבל, הוא בעצם גנב, אסף ולקח, ולקח את המהות שלנו מתוך הפרדס, אוסר על עם ישראל ללמוד פשט, רמש, דרש וסוד כתוכנית. תלך היום לישיבות, מה פתאום שילמדו סוד? תורת הרמב״ם בלי הסוד. זה שקר, מישהו זייף ברמב״ם. מישהו עשה שם משהו לא יכול להיות. שיסביר, הרי התורה... גם אם אתה הולך לפי הרמב״ם, לא שאני מזלזל בו, אבל אני יודע שהוא נכבש על ידיהם, והוא בעצם סולף, והרבה מתורתו נגנזה. במיוחד הסיפור של, הרי התורה מדברת על כישופים, על מעוננים שקוראים בעננים. זאת אומרת, אתה, שתהיה הרמב״ם, תהיה הסבא של הרמב״ם, שתהיה מי שתהיה, ושזה חלקו עליו. הרמב״ן חלק עליו, הרבה חלקו עליו, מה אתה מעלים פה את הסוד? זאת אומרת, אתה, או בכלל, כל מי שהולך נגד הסוד, זאת אומרת, עד הרגע הזה, לא לומדים בישיבות את הסוד, רואים לך קטן מדי, צעיר מדי, חלש מדי, שקר. אם אנשים היו לומדים את הסוד, היו מבינים מה הפעולה של כל דבר שאתה עושה. ולכן, כל מה שאנחנו עושים, בתוך, אל תתייחס לזה, אני אומר למשה גרר, שני צופים, אנחנו לא סופרים יהודים, למה אתה כאילו עושה את זה הצגה והלצה? מה אכפת לך כמה יש? אתה קשור למשה שבי במקרה פה, אני משהו פה רואה כפילות בתשתיכם. אז זאת אומרת, בקיצור, הסיפור הזה של, זה לא עושים בדיחה, אסור לנו לספור יהודים, אז אל תגיד את המספר, זה לא מעניין כמה יש, אתה ואני פה זה חברותה, ואם אתה מדבר ככה זה ציניקה,
ואתה כאילו מה באת, זה סוג של המלאק, כאילו לצנן, אומר מה עשה המלאק. אומר, תשמע, השבשילו את זה חז"ל, במפרשים, זה רש"י אפילו, אומר, מה עשה המלאק? כל העולם פחד מעם ישראל. מה עשה המלאק? בא ואמר, אני קופץ כביכול לגיגית שכולם מים רותחים. וברגע שהוא קפץ לגיגית שכולם מים רותחים, הוא כביכול הראה להם שאפשר להיכנס בישראל, ובכך לצנן, הוא צינן בשביל השאר. שאתה עכשיו אומר, יש כך וכך אנשים, ואתה עושה את זה בציניות, אז על מי אתה יורד עליי? על מי אתה, מה אתה בא לעשות פה? כאילו מבחינת הרעיון. אז אני מבקש לא לספור אנשים, זה לא משנה כמה יש בשידור, 3,000, 2 אנשים, אני לבד. זה לא מעניין. וכל מה שיוצא פה, כשאתה מגיב ככה, יוצא כעין הרע, לשון הרע. למה אתה אומר? הרי כאן אני עושה שיעור שלם על עין הרע. זאת אומרת, מה זה עין הרע? היא אותו תכלית שבעצם הביאה אותנו, את עם ישראל, למצב שלו כרגע. עין הרע. עין הרע שאנשים עשו לעצמם, עין הרע שעבדו על עצמם, ועין הרע בן אדם לחברו. עכשיו, אנחנו צריכים לעשות שיעור די רחב על עין הרע, אבל אני כבר ניסיתי להסביר פעם אחר פעם מה זה עין הרע. לגעתי בנקודות הקטנות, אבל שתדעו. בעין יש קרן לייזר שורפת, שמחוברת לפה או למוח. מה זה אותה עין הרע? אתה או את מסתכל על משהו של מישהו אחר. המצווה העשירית בעשרת הדיברות היא לא תחמוד את אשר לרעך, לא את אשת רעך, לא משנה, כאילו, לא תחמוד. אבל תדעו לכם, שמאותה מצווה העשירית היא משפיעה שהיא מגיעה עד לעזוב את בורא עולם. במחשבות, זאת אומרת, מביא אותך לכל שאר הדברים, הלא תחמוד הזה. מה זה התחמוד? הוא אומר לך, תשמע, מה חומדים? גבר יכול לחמוד את אשת רעהו, את בית רעהו, את כל מה שיש לרעהו. איך חומדים? האישה שנכנסת לתוך החטא עם הנחש, אומרת על הפרי, כי טוב הוא, לאן? לעיניים. הפרי, טוב הוא לעיניים, עין הרע נכנסה. מה זה לעיניים? זה כאילו תאווה. כשאתה חומד מישהו אחר, אתה עובר על המצווה העיקרית בעשרת הדיברות. התחמוד, זאת אומרת, אם אתה רואה עכשיו את חברך, את חברתך, היא יפה יותר ממך או מאחותך, את לא צריכה להגיד לה כמה את יפה. את באותו רגע עושה לה ולך עין הרע. את רוצה לפרגן לה? את יכולה להגיד את זה בדרך אחרת, שהיא עדיין תשאיר רשימו או רושם טוב. תגידי לה דוגמה. השתבח הבורא שמרחם על כל בריאותיו, שברא אותנו בצלמו ובדמותו, ונתת לה מחמאה על הדרך. אבל אם את אומרת לה איזה יפה את, הרגת אותה. הרגת אותה. כי אין אישה מתקנת אלא בערך חברתה. תביא לה 1,000 דברים, היא לא תקנה. אישה אחרת יותר יפה ממנה, היא נכנסת לבלבלה, לטירוף. היא תכניס בעין הרע, למה היא יותר יפה ממני? ככה זה מאותו נחש, מאותו טוב ורע מעורבבים, ככה זה בדיוק קורה. ולכן, תשימו לב, הדברים האלה לא תלמדו בשום בית ספר. קחו את הדברים האלה למקומות הנכונים, למקומות הכי נכונים שיש. לכן אני אומר, תיזהרו בפה, תיזהרו בעין. אתם יודעים שגם הבבא סאלי, וזה היה הולך עם כיסוי, לא לראות בשביל לא להתייחס, ושלא, גם לא ליפול.
כי כמה שאתה יותר מכסה את העיניים, זאת אומרת, יש כיסוי שאתה צריך לשים בד שחור שלא לראות, ויש מלחמה פנימית שאני מכיר אותה לפחות על עצמי. זאת אומרת, שאתה רואה שלמישהו יש משהו טוב, תפרגן לעצמך, תגיד לו, השתבח הבורא, כל דבר שאתה רואה, אל תכניס רבב של משהו אישי, למה לא יש בלי אין, כי אתה חולק או את חולקת על בורא עולם. בראש השנה, תקשיבו טוב, ראש השנה יש משפט לכל העולם כולו, מהביצה של הקינה עד לקצה של השפיץ של קרן השור שיש בעולם. הכל בא בחישוב ומחושבן מדויק לכל בריאה ובריאה, ואין מלכות נוגעת בחברתה. זאת אומרת, אם נפסק לך או לך, מה שנפסק זה לא רק ברמה של כמה שטרות יהיו לך, כמה כסף תרוויח, אלא ברמת הביס של האוכל שתאכל. אם יהיה לך מספיק שיניים לאכול או לנגוס משהו שאתה אוכל, זאת אומרת, ברמת הביס, ברמת הבליעה, הכל מדוקדק ומחושבן אצל הבורא עד הקצה של הקצה של האלפית המיליארדית של כל דבר שהוא עושה בבריאה. זה קשה להבין, אבל אם אתה מצליח להגיע להרחבת המחשבה שלך, שהכל נפסק לך, זאת אומרת, אם אתה עכשיו עומד בתור וחושש להפסיד איזושהי גלידה או איזושהי ארוחה שאתה תמהר להשיג אותה, אז אתה נמצא בכפירה. למה? כי נפסק לך בראש השנה מה תאכל, איך תאכל, באיזה, איך, כמה כאבים יהיו לך, כמה, זאת אומרת, אם תאכל לבלוע כמו צריך, אם כל המערכות האלה באות מתוך זה שאתה מתחיל לייצב את עצמך באמונה. אז זאת אומרת, בפן האישי, את או אתה מבינים, אין לי מה לרוץ אחרי שום דבר. זה נפסק לי משמיים. גם אם יבוא גנב ויגנוב לי את מה שהוא לא, כביכול שלי, השם יחזיר לך, כי אין מלכות. נכון שיש פה תרחה כביכול לבור עולם, אבל הוא חייב להחזיר לך את מה שנפסק לך. זאת אומרת, אז זה שעכשיו קנה את הבית החדש והנוצץ, או קנתה, או את הסמלה, או את הרכב, או את ה... אל תשאלי מאיפה יש לה. כי רוב האנשים, מאיפה יש לו כסף לכזה אוטו? מאיפה יש להם המקרר הנפלא הזה? ולמה להם ירוק ואצלי סגול? זאת אומרת, השאלות האלה יוצרות עין הרע. כבר הכנסת בעצמך, או בא, אל תחשוב, אל תחשבי מאיפה יש להם, מאיפה אין להם. תברכו אותם, ואל תגידו בפה. אל תסתכלו, קנה אוטו חדש, תוריד את הראש, אל תגיד איזה יפה האוטו, בטח לא. גם, אתם יודעים, ברמה שיש למישהו משהו, אתה אומר לו, אתה רוצה למכור את זה אולי? זה נקרא אל תחמוד, אתה עובר על אל תחמוד. למה שימכור? למה אתה צריך להתעניין במשהו שהוא לא שלך? למה? זה נקרא לחמוד. וברגע שאתה פותח את האלפית, האלפייה של החמדנות, אתה מגיע לכל הצרה שהיא מגיעה לעבור על כל עשר הדיברות. לכן, אסור לנו לחמוד. אסור לנו לחשוב, זה לא שלנו, שתדעו. אתה עובר, רואה בן אדם לבוש או לבושה. אין מה להחמיא, ובטח לא בצורה שמחמיאים היום. צריך לעשות את זה בצורה חכמה, מפוקחת, ולחבר את זה לבורא עולם, שאתה קודם כל לא אחד בלב ואחד בפה. זאת אומרת שאתה שמח במה שחברך קיבל. את האופנוע החדש, את המשרה החדשה, את המטילי זהב שהוא שם בכספת, את ה... לא משנה מה שלא יש ולך אין, אתה לא מתייחס. זה הכל הולוגרמות. אם אתה מתחיל להבין שכל מה שסביבך זה הולוגרמות, ניסיונות שהשם שם אותך או אותך בניסיון, וברגע שאתה לא מתייחס לסביבה, איזה רכב יש לו, איזה בית יש לו, איזה משרה, איזה חתונה הם עשו ואיזה אירוע הוא עשה, שתוק. אל תדבר ואל תדברי. פתחת פתח, אומרים אל תפתח פה לשטן. זאת אומרת שאתה
פותח, או את מדברת, או חושבת, או מביטה, כשאתה מביט בתוך מחשבה, למה שמה יש, ולמה לי אין סוג של ספק, סוג של הרגשת כבס כזאת שלי חסר, ולא חסר לך כלום. זאת אומרת, אתה או את חייבים להבין. אין לנו, כמו שנרות חנוכה, אין לנו רשות לנגוע בהם, אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. ראית? זהו, שתקת. השכן, השכנה, האח, אתה לעצמך, אתה לעצמך, את לעצמך. קנית עכשיו סמלה ואת הולדת מול המראה, את נראית כמו דוגמנית מהג'ורנל. אל תגידי איזה יפה אני, איזה יופי שיש לי, כי למה? יעלו ישר את המחשבות שלך. לבדיקה היא מגיע לך. השם משפיע חסד. אבל לא כל אחד מגיע לו החסד שהוא משפיע והמקטרק, תפקידו לקטרק. אז גם אם אתה יפה, אתה הרי לא בראת את עצמך. אתה לא עשית כלום בשביל להיות יפה או יפה. אז במה אתה מתגאה או מתגאה? תגידי תודה לזה שברא אותך ותגידי, היופי הזה שהוא נתן לי הוא בשביל שאני אביא ילדים כמוני, שאני אפתח את העולם, כי הפנים זה הפנים שלי. זאת אומרת, אם הפנים שלי יש בהם מראה יפה, אז יש לי גם בתוך הפנים משהו יפה. זאת אומרת, אם אני אתחיל לקלקל אותו במחשבות קנאה או מחשבה זרה על השכנה, על החברה, על האחות, על הבדודה, על עם העבודה, על האומי שם, על השכנים, פה הכל נהרס, וזה סוג של אפקט הדומינו. עצם העובדה שאת או אתה חושבים גם על עצמכם, לא על מישהו, על עצמכם, איזה יפה אני, איזה סמלה יפה קניתי, איזה יופי של ראית קניתי, איזה יופי של רכב קניתי, לא משנה מה, אל תגיד את זה, כי אתה עושה עין הרע לעצמך. תגיד, מה זה האוטו הזה ברזל? מה זה הסמרטוט הזה סמלה? ומי אני? ומה אני? אני יפה? יש פי אלף יותר יפות ממני. אז מה אם אני... תמעיתי בעצמך ענווה. הקדוש ברוך הוא מתחבר למקום שיש בו ענווה. לא התגאות, לא גאווה, לא... שם לא יקום נגד עיניי. אלה בעלי הגאווה לא יכולים לעמוד, בורא עולם לא יכול להצטופף איתם. אז אם את רוצה או אתה רוצה להיות בתוך או קשור לבורא, תבין שאתה כלום עם שום דבר, וזה לא משנה כמה אתה נערץ וכמה אתה יפה או יפה או כל החרטות שיש היום. כל אלה מורידים אותך במהירות שעולה. ולכן כדאי מאוד שתתחילו לעשות שינוי בתוך הפנים עצמו, בתוך המחשבות עצמו. בשביל זה בא בלק ובילם להראות לך. יש כישופים בעולם, יש הטלת עין הרע בעולם, יש כללה בעולם. יש פה היום בארץ מאות אלפי אנשים שהולכים עם כללות ועין הרע של אחרים. בחורה יצאה עם מישהו, זה שיש עניין של יציאה, זה כבר צרה צרורה. והוא לא התחתן איתה. והיא מקפידה עליו, הקפידה עליו, אז מקפידה עליו עד היום. הקפדה של אישה היא הטלת כישוף ועין רע, כי אומרים הרבה נשים הרבה כשפים. מספיק שהיא חושבת רע על מישהו, היא עושה לו רע. וזה צריך, זה יכול להיות על בעלה. זאת אומרת, יש נשים שמשתמשות בגוף שלהם כנשק. זאת אומרת, אני אתן לו, לא אתן לו, כן ככה, לא זה. זאת אומרת, כי היא הפכה עכשיו להיות תת מקלע. זאת אומרת, היא... וזה ככה עובד אצל רוב הבתים, זה לא יעזור לכם כלום. אני מכיר את זה מסיפורים, ואנחנו יודעים את זה בזה, וזה דברים שבעצם מחדדים את העין הרע, מחדדים את הכישוף. וזה מאוד מאוד חשוב שבמיוחד בתקופה הזאת שמופעל עלינו הכישוף, קודם כל שנדע שאנחנו מחושפים, ולאף אחד אין פטור. אתה בשביל לדלג על אפקט הכישוף הזה, או אפקט העין הרע, צריך להיות עם כל כך הרבה הגנות וחסמים של ממש קבלה מעשית,
בשביל להסתובב עם האותיות שמפרקות את הכישוף שעשו לך בלי שאתה אפילו מודע, כי כישוף שעשו עליך הוא לא מחשף או מחשפה שעמדה סבוב עשבים מיוחדים והקטורת. מחשף או מחשפה זה מחשבה ועין הרע ש... או הקפדה של איש על מישהו אחר או אישה על אישה או על אישה על בעלה. או בעלה על אשתו. אבל אצל אישה זה הרבה יותר חזק. זאת אומרת, לאישה יש את הכוח של הכישוף שאם נולדה איתו. כתוב נולדה, נולדה ילדה, נולד השטן עימה. ככה כתוב בזה, שהשטן הולך איתה לכל מקום. ולכן, באישה יש יותר כוח ויכולת לפגוע פיזית ממש. זאת אומרת, אם אתה רואה בן אדם שקרה לו משהו, לך תחפש אצל אשתו. אנחנו מכירים את זה, יש הרבה אנשים שגם מצד התאומה שהם הולכים ומתעסקים בזה, כל המחשפים והמחשפות, למשל אצל רבי חיים, אני אתן לכם דוגמה איך הכישוף נמצא, בואו תבינו, באו לרבי חיים, קודם אני אספר סיפור אחד שתבינו רק את הפרינציפ, באה אישה לרבי חיים, אמרת לו תשמע, לרבי חיים כהן החלבן כמובן, אמרה לו, תשמע אני כבר 6 שנים, 7 שנים נשואה, לא מצליחה להביא ילדים, והבדיקות מראות שגם בעלי בסדר, גם אני לא מצליחים להביא ילדים. אומר לה רבי חיים, תשמעי, אני אגיד לך משהו לעשות. אם את תעשי אותו, יהיה לך ילדים. אז היא אומרת לו, כן, אבל תהיי מוכנה? אמרה לו, כן, אני אהיה מוכנה. אומרת לו, תשמעי, בחודשיים הקרובים, את הולכת לחפש בצפון הרחוק, דירה לך ולבעלך. וזה לא משנה עכשיו, תעזבי את העבודה, לא תעזבי את העבודה. זה שיקול שלך, את רוצה ילדים, תעשי בדיוק מה שאני אומר לך. תעברו לצפון, אל תיתנו לאף אחד את הכתובת. אף אחד לא ידע, תגידו שאתם יוצאים כמו אנשים שנסעו לחו"ל לשנה, תיסעו לתקופה. טוב, אז באמת היא שמעה, כי רבי חיים זה רבי חיים. והם עשו את זה, ולא אמרו לאף אחד איפה הם. ואחר כמה חודשים היא נקלטה. ואחרי ש... והוא אמר לה, תזמיני אותי להיות הסנדק, וכך היה. היא הזמינה אותו להיות הסנדק, נולד לה בן, ראשון ואחרי זה עוד ילדים. ואז היא שאלה אותו, מה הסיפור, מה היה פה? למה שלחת אותנו לשם, מה יש בצפון, שאיך נולד הילד? אז הוא ענה לתשובה הפשוטה שאני מבין אותה, אולי גם אתם תבינו אותה, אבל זה קשה להבין. אמרה לה, יש עליכם עין, ואני מרחיק אתכם מהעין, וברגע שהמרחק, העין הזאת לא תוכל להקפיד עליכם, אז את תיקלתי, ואת תהיה בהיריון. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שדפוסים להם החיים, נשים שלא מתחתנות, גברים שלא מתחתנים, משפחות שלא הולך להם, תדעו לכם, הכל זה תוצאה של עין רעה. בדרך כלל קשה, כשאין צדיקים או מקובלים ברמה של רבי חיים, ואנחנו לא רוצים ללכת, כי כוחות התאומה יש להם את אותו כוח, הם יודעים מי יטיל את העין הרע. אבל יש פעולות פשוטות שיכולות לעשות, זה בעצם להוריד פרופיל, פחות להיות מוחצנים. אם את יפה, תראו בחורה, זה רוב הבחורות היום, השם נתן להם יופי, בשביל שיביאו ילדים, שתבינו, כל היופי שאישה קיבלה, כמה שהוא עשה אותה יותר יפה, שהיא תביא יותר ילדים יפים כמוה. וגם שהגבר יחשוק בה, אז מה זה, הוא עשה את זה גם בדור המבול, אבל זה עבד הפוך. הוא הביא יותר נשים מגברים, שגבר אחד יוכל לייצר עם 5 או 4 נשים, לעשות לפחות 30-40 ילדים. ולכן הביא את הנשים יפות ומפתות, אבל מה הם עשו עם היופי והפיתוי? הם לוקחים כל יום שאישה יפה יוצאת מהבית והיא לא נשואה, והיא יוצאת החוצה, היא מביאה את השטן, היא מביאה את כל הצרות לחיים שלה ולכל הסובב אותה. למה? אומרת, אני יפה. עכשיו, רוב הנשים יפות, זה לא שאת יפה, זה לא אומר כלום. אז זאת אומרת, מה קורה? מרימה הגוזייה, הולכת בלי שום דבר, מכנסיים צמודות, מיני או בלי מיני, לא משנה מה, חוטיני, ביקיני, והיא כל הזמן הולכת ומייפה עוד יותר. הרי נתנו לך גבות, הלכת עשית להם סידור גבות, נתנו לך שיער, 7 צבעים צבעת, 8 החלקות עברת,
זה שערות מפה מורידות, שערות, כל מיני, כאילו שתהיה חלקה שכולם ידעו, תגיע לים כולה, או תגיע למסיבה כולה, אדרת שיער או לא שיער. עכשיו, זה פה, מתחיל, פה זה נגמר. פה היא קמרה לעצמה את החיים, כל, היא הולכת, תבין, היא יכולה ללכת בחורה, בגיל 20 עד גיל 40, לא מתחתנת, לא ילדים, לא הולך לה, כל מי שהיא הולכת נופל לה. למה זה קורה לה? היא יפה, היא נעה. היא הולכת בגיל 20, עוד כמה בבוקר, בוסה מפה, בוסה משם, כל היום היא בקן יוון, עוד נעליים. זאת אומרת, הארונות שלה מפוצצים סמרטוטים, היא חייבת, עכשיו, היא יפה, היא נעה. זאת אומרת, וכולם אומרים לה, איזה יפה, והיא חייבת לשמוע את איזה יפה. עכשיו, מה קורה לאישה הזאת? מרוב איזה יפה, וכמה זה, העין הרע שהכניסו בה. זאת אומרת, היא מכניסה לעצמה, וזה הולך ומחמיר, הולך ומחמיר, הולך ומחמיר. עד שהיא תגיע לגיל 60, זהו, יצא מהסרט. וכל זה למה? למה? מה זה, מה התגובות פה, אני פתאום רואה פה. טוב, לא צריך להשתמש במילים האלה. אז לילה טוב ומבורך. עכשיו, בקיצור, אז מה קורה? מה קרה לאותה אישה? היא נכנסת למסכנות גדולה מאוד. כי למה? כי זה לא אחת, זה כמו מאות אלפים פה בארץ, כי ככה הם ייצרו את זה. זאת אומרת, חוץ מבלבול המינים, זאת אומרת, חוץ מהשעמום שאישה, הרי אם היא הייתה עכשיו בת 20, 18, 20, היא יפה. זאת אומרת, היא צריכה שהבעל שלה יימשך ליופי שלה וירצה עוד ילד ממנה ועוד ילד ממנה, ואז הם עסוקים שניהם בגידול ילדים. אז מה קורה פה? הם כבר עוברים לשלב התסכול, היא מעשנת, היא כבר קנאביס, היא כבר וודקה, היא כבר מסיבה ועוד מסיבה, והיא כבר שוכחת את עצמה ושוכחת את עצמו. הוא חשב שהוא יפה, היא חשבה שהיא יפה, והם שתיהם נפלו למלכודת הכי גדולה בעולם. והם הפסידו את החיים, היא פתאום התעוררת, היא רואה, אני בת 40, נסה לרוץ 50, 60. לאן אני אספיק? מה אני יכולה לעשות בגיל הזה כבר? איבדתי את הרכבת, היא נסעה. אז יגידו לך, תשמע, אחד עכשיו היה התפרסם, זה מה שהם עושים בהנדסת המוחות. אחד בן 90 הביא עם אחת בת 60 תינוק. וואלה. להם, לקלומינצים, יש בעיה להביא מבין 400 ילד? אין להם בעיה. אז זאת אומרת, אז מה הם עשו פה? כי בכל נתנו תקווה לאלה בני 100, שאולי אתה עוד יכול להביא ילד, או שאת יכולה להביא ילד. זה ממש ככה בחשבה שלי. אבל זה ערס שלם של עולם שלם. ואתם רואים עולם שהולך ונהיה גרוע מיום ליום. והדברים האלה, זאת אומרת, הזנות היא לא דווקא אצל האישה, כי אתה קורא שמע ישראל כל בוקר, וגם לפני שאתה הולך לישון, פעמיים, אתה כותב, לא תטור אחרי עיניכם וליבכם. לא תטור אשר אתם, מה? זונים אחריהם. אתה חייב להבין, הזנות היא אצלך, לא אצלה. כי אם אתה הולך אחרי העיניים, אז אתה יוצר את הזנות. עכשיו, היא מספקת לך את הדלק. עכשיו, כשהם הקימו לך את המסכים האלה, ואת הסרטים האלה, ואת ההוליווד, את המתי הכשפים הזה, שבעצם לוקחים בחורה, וכל אחת אחר כך רוצה, כבר שהיא ילדה, רוצה להידמות לאותה בחורה, לאיזושהי שחקנית מפורסמת, או לאיזושהי נסיכה מצוירת באגדות, ואז היא בעיה עוד יותר בעייתית וצרתית. זאת אומרת, ילדה שגדלה היום על הסיפורים האלה שצריך להגיע נסיך, על אביר, על סוס לבן, והיא הנסיכה, והתחקר, זאת אומרת, היא נטמעה בה ונטבעה בה מלשון הטבעה, שהיא מחכה לאביר הזה, וכל מי שיגיע לה בחיים, ההוא שמן, ההוא הזן, ההוא נמוך, ההוא קצר, ההוא ארוך, ההוא בינוני, ההוא שיניים, ההוא ידיים, ההוא שערות, ההוא. ככה היא מבררת
והולכת, למה אתם יודעים ששומרים, שאני פעם שמעתי שהולכים לדייט. דייט זה גם מוות. אתם יודעים שזה די קרוב בשפת הכישוף לשתי המילים, אתה הולך למוות? כאילו, אז למה אתה אומר לך, למה אני לא הולך לשידוך? למה אתה צריך להגיד דייט? כאילו, מה, אתה מת? מתה? אבל זה מה שקורה, זה הולך להרוג את כל העסק הזה. עכשיו, בשביל להבין, זה שיעור שצריך למשוך אותו להרבה שעות, או לצמצם אותו לסדרת שיעורים, על כל מה שקשור, הוא מאוד מעניין, בנושא של עין הרע, של הכישוף, ובלי נדר, אבל שתדעו שכל הפרשה הזאת שנקראת בלק, היא מתעסקת בעניין הזה. אני, בעזרת השם, ירצה השם, אשתדל לגוע בפרשה הזאת גם לא רק בזמן הזה, כי העניין הזה של אותו כישוף, אותו עניין שהוא פועל יוצא של הכישוף שכולנו חווים היום, הוא זה מה ששולט בכולנו, הוא מה ששולט בעולם כולו, ושולט גם בארץ ישראל. וזה לא משנה אם זה רבנים, אם זה כיפות כאלה, ואיזה אנשים כאלה, כולם בתוך הכישוף, הכישוף הזה של בלעם פועל כרגע. והוא מחטיא אותנו בבנות מדיין, וכל מה שקרה אז קורה כרגע. ופה חייבים להבין, אותו פנחס שבא ומציל את העם הזה, הרי פנחס הוא אליהו, אנחנו צריכים לקרוא ולשאוף ולהגיע לאליהו הנביא בעזרת השם, שיבוא ויגאל ויביא את משיח צדקנו. יהי השם עמכם, תהיה לכם שבת מבורכת. אני אשתדל בעזרת השם להעלות את השיעורים האלה לרוחב, לאורך, שנוכל להבין איפה אנחנו נמצאים, אבל תראו את השיעור הזה יותר מפעם אחד, כי יש בו הרבה תוכן, הרבה דברים שמצילים חיים. וכדאי מאוד מאוד להרבה אנשים לעשות חישוב מסלול מחדש. יש דברים שלא כדאי להחצין ולא כדאי להראות. כתוב, הצנע לכת. תצנע לכת, לצנוע, בלי גאוות מיותרות ובלי כל השאר. מאחל לכולם באמת שתהיה תועלת מכל הדברים שאמרנו פה, להצלת עם ישראל, להצלתכם בכלל, לברכתכם. מאחל לכל האנשים, לכל אלה שאיתנו, לכל האנשים הטובים והאנשים הטובות, הצדקניות, וכל מי שעולה איתנו ותורם ונותן ובא ומתנדב, שהשם יברך אתכם בכל הדברים הטובים, שימלא כל משאלות לבכם לטובה לעבודתו, ותהיו חזקים וחזקות בתקופה הזאת שמגיעה, ותצמדו באמת לכל מה שדיברתי פה בשיעור הזה. השם יברך אתכם בכל הברכות שקיימות. שבת שלום ולילה טוב לכולם.